בעזרת השם נלמד היום שני פסוקים בפרשת השבוע שהייתה בשבת האחרונה, פרשת בחוקותיי. הפרשה, בתוך הפרשה יש את ה, זה נקרא פרשת התוכחות, שאם לא תלכו בחוקותיי, אז כל העונשים, מה יהיה חלילה לעם ישראל אם לא נלך בחוקות השם. ולקראת סוף הפרשה של התוכחות, הקדוש ברוך הוא אומר בתורה, כתוב בתורה, שאחרי שעם ישראל יצא לגלות ויעבור את מה שצריך לעבור, אז נגיע למצב שנבין שאנחנו צריכים לעשות תשובה. הקדוש ברוך הוא מבטיח, בסוף נבין. אדם יהודי הוא עקשן, אבל בסוף הוא מבין. ואז כתוב בפסוק, והתוודו את אבונם ואת אבון אבותם, במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הלכו עמי בקרי. אף אני אלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם, או אז יכנע לבבם מהרל, ואז ירצו את אבונם. זה שתי הפסוקים. שהקדוש ברוך הוא מבטיח, שאחרי שנצא לגלות, ויהיו אנשים, אז אנחנו נתוודא, נעשה וידוי. ומה הוידוי? המעלם אשר מעלו בי. הכוונה, הלכו כנגד רצוני. הלכו, עשו עבירות, ועשו כנגד רצוני, התוודו על זה. אבל מיד, שאחרי שכתוב את זה, כתוב, שהתוודו את אבונם ואת אבון אבותם, ואף אשר הלכו עמי בקרי. המילים האלה, ואף הלכו עמי בקרי, זה שואלים המפרשים, מה בא להגיד לנו המילים האלה? הקדוש ברוך הוא אומר בפסוק, אחרי הגלות, אחרי העונשים, עם ישראל יבין, יתוודה, יעשה תשובה ויתוקן לו. זה יהיה סוף הגלות. ואז נעשה תשובה ונתוודה. ואף אשר הלכו עמי בקרי, מה בא להוסיף לנו הדבר הזה? מה זה בא להגיד לנו? כי אנחנו יודעים, אין מילה בתורה שאין לה איזושהי כוונה. אומר החידה, בספר שנקרא חומת האנך, שזה פירוש על החומש, אומר החידה, שפה הקדוש ברוך הוא אומר לנו, שאנחנו נתוודא על שני דברים. ואף, זה במקום להגיד ואף, זה וגם. וגם התוודו אשר הלכו עמי בקרי. אומר החידה, כי זה שני מיני טעויות או אבונות שעם ישראל נכשל בהם. דבר ראשון, זה כל האבונות, כלליות האבונות. כל אחד, מה שהוא עשה, יבין מה שהוא עשה טעות, ויתוודא לפני הקדוש ברוך הוא, יחזור בתשובה על זה, יתחרט על זה. אבל התורה אומרת לנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, וגם יעשו תשובה שהלכו עם מבקרי. מה הכוונה? מה הכוונה הלכו עם מבקרי? אומר החידה, שאז נעשה תשובה, גם נבין עוד טעות אחת שעשינו, שהלכנו עם הקדוש ברוך הוא במקרה, בקרי הכוונה במקרה. מה הכוונה במקרה? שאנחנו נבין שאיך שהסתכלנו על המציאות שלנו, מציאות העולם, מציאות החיים שלנו, ראינו הרבה מאוד שיש פה מקרה. בן אדם קרא, הפסדתי ממון, מישהו ביזה אותי, למה זה קרה? כי הוא אשם, כי במקרה לא הצלחתי בעסקים. על זה גם כן נעשה תשובה. אומר החידה, פרה אומר, וכל המצוות, כל התרי"ג מצוות, זה רק לתקן את הדבר הזה, שאנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא במקרה. מה הכוונה הולכים במקרה? שכל מה שקרה, זה היה מצד הטבע של העולם. עכשיו, למה העסק לא הצליח? העסק לא הצליח, תראה, כל הכלכלה בארץ בבעיה. אז נפגעתי מזה שהכלכלה בארץ בעייתית. למה לא הצלחתי בכל מיני דברים שעשיתי בחיים? במקרה, ככה זה ככה. על זה נעשה תשובה, אחרי שנעשה תשובה על כל העבירות. אומר, אור החיים הקדוש אומר, שכל התרי"ג מצוות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה רק לברר את הטעות הזאת. שמה? שאין כזה דבר שיש מקרה. על זה שהלכו עמי בקרי, שאמרו שזה במקרה, וזה לא בהשגחה, לא ראו שזה בהשגחה פרטית, על זה אנחנו נעשה תשובה, אחרי שנעשה תשובה על כל העבירות שלנו. למה? כי זה יותר גרוע מכל העבירות. שאדם לא רואה את ההשגחה הפרטית בכל דבר ודבר. לכן, אומר על זה, על היסוד הזה, אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, יש לנו סדר עבודה שלם. אדם, יש לנו עבודה להשתדל להיות סור מרע ועשה טוב, להתחזק במעשים טובים, במצוות, להתרחק מעבירות, מתאהבות מיותרות, ממידות לא טובות, זה סדר אחד של עבודה. אבל בד בבד צריך לדעת, יש לנו עוד עבודה שהיא כוללת בעצם את כל העבודה, וזה לראות ולהשיג שבעצם אין שום מקרה. וכל מה שעובר עלינו, בין ההצלחות שלנו, בין הכישלונות שלנו, בכל המעשים שקורים איתנו בחיים,
ללמוד לראות את ההשגחה הפרטית שיש בכל דבר ודבר, ומה ישלמות התיקון בזה? שנראה שאין עוד מלבדו בשום דבר, לא בהצלחות שלנו, גם לא בכישלונות שלנו. נראה את, את המלכות, נכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא, שכל דבר ודבר זה היה בהשגחה פרטית. ומיד אחרי זה, מיד אחרי זה כתוב, אף אני אלך עמהם בקרי והבאתי אותם בארץ אויביהם. אומר החידה, דבר נורא מאוד, הגלות לא הייתה בגלל העבירות. אם אדם יש לו עבירות, אבל אין לו את הבעיה, הוא כן מחפש לראות את הדרך של ההשגחה הפרטית, על זה לא צריך לצאת לגלות. על זה אפשר לתקן את זה כל אחד במקומו. על מה יוצאים לגלות? יוצאים לגלות על זה שאמרנו שהכל זה במקרה ולא בהשגחה פרטית. מה זה הדרך הזאת לראות שהכל בהשגחה פרטית? זה ללמוד, זה דרך חיים שלמה, שעל זה דוד המלך אומר, כתוב בתהילים, דרך אמונה בחרתי. דרך אמונה זה הכוונה שדוד המלך מודיע, מגלה לנו, אני בחרתי ללכת בדרך הזאת, לראות וללמוד איך כל דבר ודבר שקורה לנו בחיים, הכל זה בהשגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. וזה דרך שלמה. איך הולכים בדרך הזאת? באמת אנחנו לא יודעים איך הולכים בדרך הזאת. מדוע? כי היצר הרע, גם אם אדם יתעורר וירצה לראות את ההשגחה הפרטית, זה לוקח ליצר הרע במקרה הקשה, מי שהוא עקשן, בדיוק 5 דקות להרחיק אותנו מהדרך הזאת. מדוע? אדם אומר, אני הולך עכשיו ולראות איך שכל דבר אין עוד מלבדו. היצר הרע שומע, רואה כל דבר, גם הוא פועל פה, יש לו את השיטות הפעולה שלו, הוא מכניס את האדם לאיזשהו בלבול, לאיזשהו מציאות, ובמקרה שאדם מאוד חזק בדעתו, במקרה הקשה של היצר הרע, לוקח לו 5 דקות להשכיח מבן אדם את כל הדרך של לחפש באמונה, ואדם נכנס לתוך הטבע, וכל כולו עכשיו שקוע בעניין הזה. זה, אם אדם, פעם אמרנו משל ודוגמה לזה, אם אדם משמיים, מנסים אותו עד כמה הוא מחפש את האמונה בהשגחה פרטית, אז האדם מפסיד 200 שקל, 300 שקל, זה עוד אפשר לראות, הכל מעט השם, הכל לטובה, אבל אם מישהו עוקץ את הבן אדם, גונב לו באיזשהו תרגיל, עשה לו איזה תרגיל וגנם לו 500,000 שקל, ייקח הרבה זמן עד שנחזור לאמונה שזה הכל בהשגחה פרטית. יש לנו חברים, ברוך השם, אפשר לפתור את הבעיות, 13 שיטות חיסול, לעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו, יש הרבה, על זה דבר, הרבה דרכים למקום לפתור את הבעיות. יש הרבה דרכים לפתור את הבעיות. יש מצבים שמאוד מאוד קשה לנו לראות את הדרך של לראות באמונה ולראות את ההשגחה הפרטית. מכניסים אותנו לזה צמצום, לזה הסתרה, לזה קושי. אדם נמצא בתוך הקושי הזה, מאוד מאוד קשה לו לראות באותו רגע הכל מהשם והכל לטובה. זה מאוד מאוד קשה להגיע לבחינה הזאת. לכן רבנו מלמד אותנו, באמת, באמת אי אפשר להגיע לזה ישר, אלא זה עבודה. זה מה שדוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי, זה דרך שצריך ללכת בה. צריך ללכת בה כל החיים שלנו, אנחנו צריכים ללכת בדרך הזאת, וללמוד להכיר את ההשגחה הפרטית. מהי הדרך הזאת? דבר ראשון, בדרך זה כפשוטו. גם במחשבה וגם בדיבור, להתרגל לחשוב ולדבר, מעת השם הייתה הזאת וזה לטובה. זה הרגל, שאנחנו צריכים להתרגל גם במחשבה וגם בדיבור. עכשיו מישהו בא, צייר אותך, ביזה אותך, אשתך לא דיברה עליך יפה, הבעל הבית שלך עכשיו צמצם אותך באיזשהו צמצום. זה לא סותר לעשות השתדלות בעולם הזה, צריך לדעת. יש את העולם הזה, עולם העשייה, מותר לנו, ולא רק מותר לנו, הרבה פעמים אנחנו חייבים לעשות השתדלות בעולם העשייה, לפתור את הבעיות שאנחנו נמצאים. אבל בד בבד, בד בבד, בלי שום, להבין שזה לא סתירה. בפנימיות, העבודה יותר פנימית זה תמיד לראות את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, אם מישהו ביזה אותנו, ואנחנו יכולים לא לעשות שום דבר לגבי זה, רק ללכת באמונה, להגיד מה את השם יצא לדבר והכל לטובה. זה אדם יכול ללכת. אבל יש מצבים שאדם חייב להתייחס אליהם. הוא לא יכול שלא להתייחס אליהם. אם ילד מתנהג לא יפה בבית, מתנהג לא בסדר בבית, אז האבא לא יכול להגיד הכל מהשם, הכל לטובה ולעזוב את הילד. מי חנך את הילד? אתה חייב במצוות חינוך, אתה חייב להתייחס למצב של הילד. לכן מתייחסים למצב, מחנכים את הילד לפי השיטות, הכללים שמחנכים את הילד. אבל זה לא סותר בד בבד שאתה תעשה את החשבון נפש שלך ותגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שזה האבונות שלי גרמו לי את הדבר הזה, ועכשיו אתה עושה לי את זה כדי שאני אתעורר בתשובה וכן הלאה.
וכן הלאה. לכן צריך לדעת, זה שני מישורים, שני רובדים של פעולה. יש את העולם הזה, את העולם העשייה, שצריך לפעול. כל דבר ודבר, כל עניין ועניין לפי המציאות שלו. אבל בד בבד, אנחנו תמיד צריכים לעלות. יחד עם זה, אפילו אם אנחנו עושים, מישהו עכשיו עשה לנו איזה בעיה, אני לוקח אותו לבית דין, תובע אותו. אין בעיה. יכול להיות שבאמת אתה צריך לתבוע אותו בבית דין, ולהגיד את כל הטענות הכי נכונות, כדי להוכיח שהוא רימה אותך. זה לא סותר, אבל בזמן שקצת יישוב הדעת, קצת התבודדות, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני עושה את מה שאני צריך לעשות כי אני חי בעולם העשייה, אבל בד בבד אני יודע הכל ממך והכל לטובתי, כי אין באמת אף אחד שעשה לי שום דבר חוץ ממך. זה עבודה במחשבה ובדיבור, זה הכלל הראשון, במחשבה ובדיבור. לכן רבנו אומר, יש פסוק גם בתהילים, האמנתי כי ידבר, אז רבנו אומר, לפי הדיבור של האדם ככה אמונה, כשאדם אומר דיבורים של אמונה, הוא מדבר דיבורים של אמונה, לאט לאט היא מתחילה להעיר בתוכו. כשאדם מתרגל להגיד, הכל מהשם, הכל לטובה, כשהוא מתרגל לחשוב ולהגיד את הדברים, לאט לאט האמונה מתחילה להעיר בו, כי אחרי הדיבורים, באים המחשבות והרגשות שבלב. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אבנו לימד אותנו דרך, שהיא יסוד מאוד גדול, וזה דרך ההתבודדות. דרך ההתבודדות, המשמעות של ההתבודדות זה, שלכל אדם, רבנו אמר, השלמות של זה, שיהיה לפחות שעה ביום, כל שעה, אבל לא כל אחד יכול להתחיל משעה, אבל כל אדם צריך שיהיה לו כמה דקות ביום, להתחיל, לפחות כמה דקות, 10 דקות, רבע שעה, שאדם יהיה לו זמן, שאדם נמצא לבד, נמצא, אף אחד לא נמצא איתו, ואדם בזמן הזה, אומר לקדוש ברוך הוא, באתי להכיר אותך, באתי לפגוש אותך קצת, כי ברגע שאנחנו נמצאים עם בני אדם, כל המחשבה, וההתעוררות שלנו היא החוצה, אל הבני אדם. אדם נמצא, אפילו אם אדם נמצא במקום הכי טוב, הוא עושה את המצוות הכי גדולות, דבר גדול, הוא לומד תורה עכשיו עם אנשים, או שהוא עוסק בחסד, נותן צדקה, זה דבר גדול. אבל עכשיו אתה לא לומד עדיין להכיר את הקדוש ברוך הוא. למה? כי אתה ברגע שאנחנו נמצאים עם אנשים, כל ההתבוננות שלנו, כל כוחות הנפש שלנו פועלים עכשיו החוצה, אל האנשים שאנחנו עכשיו איתם בקשר. זה יכול להיות שזה דבר גדול מאוד, אין בזה בעיה. אבל בזה אתה לא לומד להכיר את האמונה היותר פנימית בקדוש ברוך הוא. כדי להכיר וליצור קשר יותר קרוב עם הקדוש ברוך הוא, האדם צריך שיהיה לו, רבנו לימד אותנו את היסוד הזה, שלאדם יהיה זמן מסוים במשך היום, שאדם בא ואומר, זה התחלה, צריך להגיד בתחילת ההתבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, באתי לפגוש אותך, באתי להכיר אותך, להכיר אותך קצת יותר מקרוב ממה שאני מכיר אותך. מדוע זה כך? אומר, או הרמח"ל כותב בספר מסילת ישרים, שכל אדם בא עם מידה והערה ואוצר של חוכמה שמיועד לו, כל ימי חייו. החוכמה הזאת, היא נקראת החוכמה האמיתית, להכיר את הקדוש ברוך הוא, להבין את דרכי ההשגחה, דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, להבין קצת יותר בתורה וכן הלאה. החוכמה הזאת, אומר הרמח"ל, היא מרחפת מעלינו והיא מצפה מתי אנחנו נרים את העיניים שלנו להתבונן אליה, לבקש שהיא תתחיל לגלות לנו, תתחיל להעיר לנו, להיכנס לתוכנו. מה עושה היצר הרע? הוא גם יודע את זה. היצר הרע גם למד מסילת ישרים, הוא יודע את הדבר הזה. מה הוא עושה? הוא אומר, תכבד העבודה על האנשים, ואל אישו בדברי שקר. מה הכוונה? היצר הרע רוצה להכניס אותנו לתוך מרוץ, שהחיים שלנו יהיה. פתחת את העיניים בבוקר, עד 2 בלילה, לא ניתן לך שנייה אחת של יישוב הדעת. זה העבודה של הדור שלנו. לכן, אפילו אדם בא הביתה היום, אדם בא הביתה, ונניח, קרה הבית ריק, אין אף אחד בבית, הוא נכנס הביתה. שימו לב, ב-98%, כי יש 2% של כמה ברסלברים קצת משוגעים, אז 98% מהציבור במדינה, מה יעשה האדם אם הוא בא הביתה ואין אף אחד בבית? רובה דרובה של אנשים, אתם יודעים מה עשו? ישר ילכו לפתוח פה איזה מכשיר. אם הוא רוצה מוזיקה, חדשות, אפילו שיעור, לא משנה, רק שאני לא אהיה לבד. היום היצר הרע רוצה להפחיד את האדם. תשמע, אם אתה תהיה לבד, מי יודע מה תמצא פתאום על עצמך. מיד האדם הולך לקבל איזושהי התעוררות, חיות, ולפנות החוצה. אם יש בן אדם, ישר איתו הקשר. אם אין אף אחד, אז ברוך השם, היום יש 24 שעות, כל התקשורת, זה יש 3,000 אתרים, 3,000 תחנות רדיו, טלוויזיה, שעובדים 24 שעות,
איך זה נקרא? 7 כפול 24, של שנייה אחת לא יהיה לאדם איזשהו פגישה עם עצמו. היצר כל הזמן עובד על האדם, תהיה בחוץ, תהיה חיצוני. אומר הרב דסלר בספר מכתם מאליהו, שזה השורש של היצר הרע, זה כל הזמן להפנות את כל כוחות הנפש שלנו, כל ההתייחסות שלנו החוצה. ברגע, היום, יצא לנו לדבר עם אנשים במשך השנים האחרונות. תגיד, ואם תהיה קצת לבד, תהיה עם עצמך. פחד פחדים, אנשים, תנסו, כל אחד יכול לנסות עם עצמו, או בשיחה עם אחרים, יראה, אדם מפחד להיות עם עצמו כמה דקות לבד. לפגוש את עצמו, אדם מפחד. על מה יש לפחד? מה אתה חושב את מי תפגוש? הפוך, תפגוש את עצמך. תתחיל להכיר את עצמך, מי אתה בכלל? ולא רק זה, לאט לאט מתגלים לאדם, באמת, מתנות שהוא בכלל לא מכיר, הוא לא יודע למה הוא יכול להגיע ומה הוא יכול לעשות. לכן, אומר הרב דסלר בספר מכתם מאליהו, כל הכוח של היצר הרע זה כל הזמן להפנות אותנו שנסתכל החוצה, נהיה חיצוניים. הוא אומר, וכל הקדושה והחוכמה והתורה שאדם יכול להשיג זה, שאדם יתחיל להכיר בעצם את הפנימיות שלו, מי הוא עצמו. אני רוצה להגיד לכם משהו, היצר הרע הוא נותן הרגשה כזאת, ברקע לאדם, כזה, במוח יש כזה מסרים, הוא מוסר מסרים, יש לו כל מיני דרכים. אם תכיר את עצמך, והוא רחום יחפר עוון, אתה הולך לגלות שאתה עוד לא, אתה נמצא בחלל פנוי, בתאום, ומפחיד את האדם. ובאמת, רבנו בא ומגלה לנו, וזה לא רק רבנו, זה הרבה הרבה צדיקים. אומרים, הפוך, יש לך אוצרות פנימיים עצומים, שאתה עוד לא יכול לתאר לעצמך עד כמה, איזה אוצרות יש לך, איזה כוחות, ואיזה חוכמה, ואיזה הבנות אתה יכול להשיג שתגלה את עצמך. שתגלה מה יש בתוכך. אבנו אמר את זה בכמה לשנות, בכמה דרכים, הוא גילה לנו את הנקודה הזאת. כדי, וזה העבודה של היצרה, להשאיר אותנו בחוץ, לא לתת, לסגור לנו את הדרכים להגיע פנימה. היום, אני זוכר לפני בערך 25 שנה, ואפילו קצת יותר, אז יצאו הפלאפונים הראשונים. אז זוכר, אמר לי, אחד מזקני ברסלב, אמר לי, בוא נגיד לך מה זה הפלאפונים. הפלאפונים האלה, יש אנשים, בפרט אנשי עסקים מאוד טרודים, עסוקים, אז בכל היום הם רק בתקשורת, כל הזמן. אומר, אבל מה, היה להם, שהם היו נוסעים ממקום למקום, היה להם קצת כמה דקות של נייחה, ואם זה נסיעה ארוכה, אז יש להם עכשיו שעה, למה? עוד לא היו פלאפונים, לא יכולים לדבר בדרך. אומר, אז הוא אמר לי, לפני 27 שנה בערך זה היה, אמר לי, היצרה לא יכל לסבול את הדקות של המנוחה שיש להם בדרכים. עכשיו הוריד פלאפונים לעולם, הוא אמר, גם בדרכים לא יהיה לכם מנוחה. היום אחד המקומות היחידים שאי אפשר לדבר בפלאפון ומקווים לפתור את הבעיה הזאת, זה בטיסות. בטיסות עוד אי אפשר לדבר בפלאפון. אבל אומרים שעוד מעט זה ייפטר הבעיה הזאת, גם במטוס יוכלו לדבר בפלאפון. הוא רוצה, היצר רוצה של האדם לא יהיה שנייה אחת של מנוחה. זה פרעה אומר, תכבד העבודה לאנשים ואל ישו בדברי שקר. זה הכוח, זה היצר הרע. לכן רבנו אמר לנו עצה. להגיד את זה, זה יפה מאוד, אבל בדיוק עוד שתי דקות, עוד שתי דקות אחרי השיעור, הוא מחזיר אותנו לתוך המסלול, זה לא, הוא גם שומע את השיעור והוא מחכה, רק נצא החוצה, פתאום אדם יקבל שיחת טלפון דחופה או איזה עניין אחר, כולנו בתוך המסלול של המהלך הזה, תכבד העבודה ועל יישוב בדברי שקר. לכן רבנו אומר שבאמת כדי לזכות לעשות את העבודה הזאת, אדם צריך כמה דקות, הכי טוב כמו שאמרנו, זה רבנו אומר, לפחות שעה ביום. אבל אם אי אפשר, וזה בתחילת הדרך, שאדם ייצור לעצמו מציאות, כמה דקות אני לבד. לא משנה מה אתה עושה, קודם כל תהיה לבד. אתה לא יכול לשבת לבד, כי רוב הדור הזה יש לו קפיצים, זה רק יושבים, זה גם שיש אנשים קשה לשבת, אז כל הזמן זזים, מעשנים, לוקחים קפה. זה החוסר המנוחה הנפשית, שזה היצר הרוצה. הוא רוצה את טירוף הדעת הזה. שלא יהיה לנו, יש, רבנו אומר, בחלק שני בלקוטי מוהר"ן, אומר, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. כי אם אדם קצת היה מיישב את דעתו, היה רואה, מה אני רץ, אחרי מה אני רץ. אם אדם, יש לו קצת יישוב הדעת, הוא יכול לראות איך כמעט כל החיים שלו זה ריצה אחרי סתם, כלום. זה הכל שיגונות, כל הריצות של הבן אדם. לכן אומר רבנו, תלחם על הנקודה הזאת. שיהיה לך זמן מסוים במשך היום שאתה לבד. קודם כל, תהיה לבד. אתה לא יכול לשבת, לך לטייל בטבע.
יש לך רכב, תיסע לים, תיסע לשדה, לא משנה. תתפוס לפחות 10 דקות, רבע שעה, שאף אחד לא נמצא איתך. ואיך שאתה מגיע, שאתה לבד, תלך בדרך, כך, אין לך עצבים, תיקח אבנים, תזרוק על אבנים, על העצים, תעשה בול פגיעה, לא משנה מה. העיקר, תהיה לבד. קודם כל, תבודד את עצמך. וברגע שמגיעים להתבודדות, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, שלום, באתי להכיר אותך. באתי קצת קצת להתקרב אליך יותר ממה שאני יודע. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אפילו אם ההתבודדות של האדם תהיה, וזה קורה הרבה פעמים, רק שתיקה. לא היה לו הרבה דיבורים. פה ושם אמר, אבא תודה, תעזור לי, אבל הרוב ההתבודדות היה שתיקה. אומר רבי נתן, ועל ידי ההתבודדות הזאת הוא מתקן כל כך הרבה בחינות, עולמות שלמים נעשים, מתקנים על ידי הדבר הזה, אפילו שהאדם שותק, לא אמר עוד כלום. ולפעמים הקדוש ברוך הוא עוזר ונפתח הלב של האדם, זה בכלל בחינות ועניינים אחרים. לכן הדרך, ההלכה למעשה, להכיר שהעולם הוא לא מקרה, שהעולם הוא בהשגחה פרטית, זה היסוד הראשון אמרנו, זה המחשבה והדיבור, השם זה ממך יצא והכל לטובה. והעצה השנייה שרבנו אומר, זה הדרך של ההתבודדות. שאדם יהיה לו כמה דקות כל יום, אפשר לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, אני אגיד לך את האמת, כל היום לא יצא לי לחשוב עליך, מבקש לך סליחה, לא כל כך נעים לי, אבל לא, גם שברכתי, לא חשבתי עליך, זה, ככה זה נזרק מהפה, אמרתי שהכל נהיה בדברו, מי חשב על זה באותו רגע שבאמת הכל נהיה בדברו? אמרתי, אבל לא חשבתי על זה. אני מבקש לך סליחה, לא נעים לי כל כך ממך, שלא התייחסתי לך במשך כל היום. באתי כמה דקות קצת ליצור קשר איתך, באתי קצת להכיר אותך כמה דקות. אומר רבי נתן, וזה, בלשון שלי קוטע הלכות, וזה עושה תיקון מסוף העולם ועד קצהו הדבר הזה. אי אפשר להבין עד כמה העצה הזאת פועלת, היא פועלת כאלה פעולות רוחניות שאי אפשר לשער. יש ספר, זה ספר נקרא דברי יושר. כתב את הספר הזה, הוא היה תלמיד חבר של רבי ישראל סלנטר. קראו לו, למחבר הספר קראו הרב לפידות. רבי אלכסנדר משה לפידות, הוא היה אחד מגדולי הפוסקים הליטאים לפני כ-150 שנה באירופה. הוא כתב ספר מוסר קצר. בפרק ט' ז', כל פרק זה עמוד אחד, שני עמודים, יכול יותר 3 עמודים. ספר קצר. בפרק ט' ז', הוא קורא לפרק הזה עניין ההתבודדות. ואומר בלשון הזאת אומר, כתוב בספר דברי יושר. הוא אומר, אוי לנו ואבוי לנו, שאין לנו משימים ליבנו להצעה שהמציאו לנו ראשונים ואחרונים פה אחד, והיא שעה התבודדות כל יום. שעל ידי זה, אפילו מישהו רשע גמור, התהפך להיות צדיק תמים וצדיק שלם. ככה זה, אמרנו מילה במילה את הלשון של הספר דברי יושר. האדם, זה הכוח של ההתבודדות, הוא כל כך גדול, שאדם יכול להפוך את כל המהות של החיים שלו. הכל יכול להתהפך על ידי זה. וכל זה למה? מכיוון שעל ידי ההתבודדות אדם מקבל ומגלה בתוכו כוחות רוחניים וכוחות נפשיים עצומים על ידי ההתבודדות. רק זה צריך להיות עקשן. אדם צריך להיות עקשן וכל יום לראות כמה הוא יכול. אם אדם כרגע המצב שלו שיכול 15 דקות, תעשה מסירות נפש על 15 דקות האלה. מה לא משנה, תדע, השורש של כל היום זה 15-20 דקות. אני רוצה להגיד משהו מניסיון, גם שלי וגם של אחרים שהכרתי במשך השנים, זה רואים, מי שמתמיד בזה, החיים שלו מתהפכים מאוד מאוד. זה הדרך הזאת, זה אין דבר שלא, שאדם מתחיל לקבל הבנות, השכל של האדם, הנשמה של האדם ממש מתהפכת, רק מההתבודדות. רואים איך זה הופך את החיים של האדם. מדוע? כי כל התבודדות, האדם מלומד להכיר רובד חדש בכל המציאות של החיים. וזה, ומה מתקנים? את המקרה. ואף אתם, והתבדו את אבונם ואבון אבותם, ואף אשר הלכו עמי בקרי, שהלכו איתי במקרה, שאמרו שהכל זה במקרה. את זה אנחנו מתקנים. עצה שלישית לעניין של תיקון הדבר, זה נקודה מאוד חשובה, זה שיחות חברים. מה זה שיחות חברים? שיחות חברים זה אחד הדברים שכבר רבנו דיבר על העניין הזה, של שיחות חברים, שלכל אחד צריך לראות שיש לו חבר אחד לפחות, טוב יותר, אבל לפחות אחד, שאפשר לדבר איתו
מדיבורים של אמונה. לשבת, היו בדורות הקודמים, היה אצל ברסלב, היה מינה כזה, של עובדי השם מאוד גדולים, צדיקים מאוד גדולים, היו מקפידים, כמו על שעה התבודדות כל יום, היו מקפידים על שעה שיחת חברים כל יום. היו מקפידים על זה באותה מידה של חשיבות, על הדבר הזה. היה מעשה, זה רב לוי יצחק בנדר, שהוא היה סקן חסידי ברסלב בדור הקודם. הוא היה באומן, הוא היה חי כמה שנים באומן ועלה לארץ. הוא היה 40 שנה בירושלים. הוא הקים למעשה את כל חסידות ברסלב. אז הוא סיפר שהיה באומן, בחבורה של אומן, שמי שקצת קרא ושמע, זה כמעט הם לא היו בגדר של בני אדם. הם היו, איך הם חיו שם, היו מלאכים. ביחס למה שאנחנו יודעים מה זה בני אדם, אז הם היו מלאכים. זה היו מופשטים מהעולם הזה בבחינות מאוד מאוד נוראיות. היה שם יהודי, ככה הוא סיפר, רב לוי יצחק, שכחתי את שמו, הוא היה בן 70, הדרך שלו הייתה שכל יום היה מתפלל ערבית בצאת הכוכבים, ולאחר מכן היה הולך לאכול ארוחת ערב עם אשתו, והוא סיפר, הניעות הייתה גדולה מאוד, בדרך כלל ארוחת ערב היה מרק שהיו עושים מהטפחי אדמה שנשארו או מהקליפות טפחי אדמה, לא תמיד היה טפחי אדמה, לפעמים היו משאירים את הקליפות, אז שעה אחרי, יושב איתה חצי שעה, אחרי זה היהודי הזה, רב לוי יצחק סיפר, הוא היה הולך לשדה להתבודד בתחילת הלילה, הוא אומר, בעלות השחר היה באונס חוזר בחזרה, ויש מי שיודע באומן, יש שם כמה חודשים בחורף, שמה זה לילה? הלילה שם, הצאת הכוכבים זה לפני 5, ועלות השחר זה אחרי 6 בבוקר, זאת אומרת 12, 13 שעות, היה עומד ביער, ורב לוי יצחק סיפר, אמר, הוא לא היה מרגיש בכלל את הלילה, מרוב ההתעוררות של הלב, מרוב הכיסופים שהיה לה, אז היו לחבורה הזאת, הם לא היו מרגישים שעות על גבי שעות, היו עומדים שם בשירות, תשבוכות, תפילות נוראיות. אז רב לוי יצחק סיפר, אמר שבאמת, פעם היה, כתוב בחיים מורן, פעם היה שיחה, שרבנו דיבר עם התלמידים הקרובים שלו, והוא אמר להם, אתם אנשים, נכון שאתם אנשים כשרים, ברוך השם, אתם צדיקים, אבל הוא אמר, רבנו אמר להם, אבל אני לא לזה התכוונתי, לא לזאת הייתה כוונתי. אני רציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. מה רבנו רצה? שרבנו רצה שיהיה לנו כזה לב לקדוש ברוך הוא, שאדם לא הולך לשעה התבודדות, זה המציאות שלנו, זה צדיק גדול בדור שלנו, אבל אחרי רבע שעה מסתכל כמה זמן עבר, זה קשה לנו. יש לנו קשיים עם הדבר הזה. רבנו רצה שאדם ילך ליער, בכלל לא ירגיש, מרוב ההתעוררות של הלב, דיבורים ומחשבות וכיסופים ודבקות בקדוש ברוך הוא, פתאום הוא רואה שעולה עלות השחר, מתחיל להעיר היום, אחרי 13 שעות שהוא עומד ביער, ושם בחורף, גם צריך לזכור שזה מינוס 15, זה הממוצע בלילות של החורף, לא מרגישים את זה בכלל. אז רב לוי יצחק סיפר שזו הייתה החבורה של זה. זו הייתה החבורה של עובדי השם. והחבורה הזאת, רב לוי סיפר שהם היו מקפידים מאוד מאוד, אומר, כמו על ההתבודדות ועל התורה ועל כל המצוות, לעשות כל יום שעה שיחת חברים בענייני אמונה. הוא סיפר על איזה שניים מהצדיקים, עובדי השם באומן, שאומר, אפילו ביום כיפורים, במוצאי יום כיפורים, הם הקפידו להיפגש ולקיים את השעה שיחת חברים. כל כך היה חשוב להם הדבר הזה. מדוע? כי איש לרעהו יאמר חזק. זה כוח גדול מאוד שמדברים ביחד ומתחזקים ביחד, זה הם מאירים זה לזה, מקבלים דן מדן. זה הבחינה, כתוב, המקובלים אומרים, מה שאנחנו אומרים בתפילת שחרים, על המלאכים, לפני קריאת שמע, בתפילת יוצר המאורות, בקריאת יוצר המאורות, תודה. אנחנו אומרים, והמלאכים מקבלים זה מזה. מה זה מקבלים זה מזה? ונותנים רשות זה לזה. אז כתוב בספרי המקובלים ששם למעלה אין קינה. אז המלאכים רק רוצים לדבר אחד עם השני, לגלות אחד לשני ענייני של אמונה. גם למעלה מדברים מדברים של אמונה. אבל שם כל כוונתם זה רק לדבר דיבורים של אמונה, בלי שום פנייה, אין להם אינטרס אחר. אז אמר רב לוי יצחק, אם יש שני חברים, שכל העניין שלהם זה רק לחזק אחד את השני באמונה, הם לא עכשיו הוא חושב מה אני ארוויח ממנו, איזה כסף אני יכול לקבל ממנו, או איזה אינטרס אחר, אין לי, אני נפגש, החברות שלי איתו,
זה לדבר, לשבת ביחד, לדבר דיבורים של אמונה. אז הוא אמר, דבר נפלא, הוא אמר, וזה, על ידי זה האדם ממש כעין המלאכים של מעלה. זה מה שעושים למעלה, למעלה אין, לא צריך כסף, לא צריך כל מיני עניינים של העולם הזה, רק מדברים, מדברים בצורה נקייה, רק מדברים של אמונה. אם אדם זוכר לעשות את זה בעולם הזה, אז האדם, הנשמה שלו, כך אמר רב לוי יצחק, זה מעין המלאכים של מעלה. אז הנקודה הזאת היא מאוד מאוד מחזקת, מאוד מהירה אחד לשני. יש, היה אחד מהצדיקים, קראו לו רב אברהם מקליסק, הוא היה תלמיד חבר של פרי הארץ. יש ספר שיקרא פרי הארץ, ובסוף הספר יש מכתבים של פרי הארץ ושל רבי אברהם מקליסק. באחד המכתבים כותב רבי אברהם מקליסק, אומר דבר יסוד נפלא מאוד. הוא אומר, אם יש חברים ביחד בעבודת השם, אז הוא אמר, הדרך היא של כל אדם, יש עליות וירידות. אז הוא אמר, רב אברהם מקליסק, הוא אומר, שברגע שהקדוש ברוך הוא רואה שיש כמה חברים ביחד, אז הקדוש ברוך הוא מעולם לא מוריד את כל החברים ביחד. אם יש צריך להיות ירידה, אז חלק יורדים וחלק לא יורדים. כי הדרך העולם יש עליות, יש ירידות. אז הוא אמר, רבי אברהם מקליסק אמר, לעולם הקדוש ברוך הוא לא מוריד את כל החברים ביחד. ואז יש כמה חברים שיש להם עכשיו צמצום, הם בחושך. קורה, מכירים את זה, כולנו מכירים את זה בדור שלנו, פתאום עובר על האדם, קטנו, צמצום, אבל לא, יהיה לו תמיד, אם יש לו כמה חברים, תמיד יהיה לו חבר שלא יהיה בזה, אז הוא יעזור לו. אז אומר רבי אברהם מקליסק, החברים שעכשיו לא בירידה, בכוחם יעלו כל החברים שבירידה, מחר זה יתחלף, מחר זה יהיה סבב חדש. כך אומר רבי אברהם, אין לך מידה יותר גדולה ממה שמחזיקים אחד את השני ביחד, כלומר בחברות, בשיחות של אמונה, אומר, ואם יש חברים אמיתיים, לעולם האדם לא ייפול מעבודתו ומדרכו. כי תמיד החבר יעלה אותו, ומחר הוא יעלה את החבר. זה, וכל זה, השיחות חברים זה הנקודה הזה, לדבר ביחד מדברים של אמונה. איך מתחזקים להתקרב לשם, בהתבודדות, ולנסוע לרבנו בראש השנה, כל הבחינות האלה, מתחזקים ביחד, תמיד האדם יהיה בעלייה. אז זאת הנקודה השלישית, הנקודה השלישית בבחינה של מה שאמרנו, לתקן את העניין של ואף הלכו עמי בקרי. אם מתבוננים, אם שכל אחד יכול אחרי השיעור לפתוח את הפרשה, פרשת בחוקותיי, מהפסוק הראשון עד הפסוק האחרון של פרשת התוכחות, מה כל התורה חוזרת כמה וכמה פעמים, יותר מ-10 פעמים. הלכו עם מבקרי, זאת אומרת, אף הלכו, ואף אני אלך עם מבקרי. העיקר רואים מהפרשה, רואים שעיקר, עיקר הטענה של הקדוש ברוך הוא, למה אנחנו הולכים עם הקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים שזה מקרה, וזה לא, לא רואים את ההשגחה הפרטית, זה עיקר ההקפדה. ואפילו אדם נכשל, עבר עליו מה שעלה, עבר עליו. אבל אם הוא מחפש את דרך האמונה, דרך אמונה בחרתי, לראות את ההשגחה הפרטית, לא יצטרך לעבור לו גלות ולא איסורים, כי זה עצמו יתקן לו את האבון שלו. אז זה הפסוק הראשון שלמדנו. עכשיו נראה את הפסוק השני שקראנו. הקדוש ברוך הוא אומר, שהלכו איתי בקרי, אף אני אלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה גלות. ואז, בשעה שמורידים את האדם היהודי, שאדם מקבל קצת מכות, מה קורה? אנחנו עם קשה עורף, אבל עד גבול מסוים. ברוך השם, עד גבול מסוים. אז אומר, כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר את זה למשה רבנו, או אז יקנע לבבם הערל, ואז ירצו את אבונם. זאת אומרת, שאנחנו עכשיו, סוף הפסוק הזה מדבר כבר אחרי הכל. זאת אומרת, היה אבונות, הלכנו בקרי, במקרה, קרה מה שקרה, יצאנו לגלות, הבנו, עשינו, התוודנו, והתוודנו. עכשיו זה כבר הסוף, זה כבר התיקון, זה כבר שב התיקון. ואז התורה אומרת, ואז ירצו את אבונם. זה המילים האלה, פשט המילים האלה מאוד לא ברור. מה זה ואז ירצו את אבונם? מה הכוונה ואז ירצו את אבונם? לכן כל המפרשים, רוב המפרשים של החומש שמפרשים, כולל רש"י, באמת התקשו במילים האלה. איזה פירוש יש להגיד ואז ירצו את אבונם? איך אפשר להגיד את זה? לכן אומרים, אל תקרא ירצו את אבונם, אלא ירצו את אבונם. מה זה ירצו את אבונם? מכיוון שאנחנו מדברים אחרי העונש ואחרי הוידוי והחרטה והתשובה, זאת אומרת שזה זמן מחילת האבונות, וזה ככה הפרשה. והפירוש הפשוט הוא, ואז ירצו את אבונם, כלומר שהקדוש ברוך הוא יתרצה ויסלח לנו על האבונות שהיו.
שזה בפשטות, זה בוודאי הפירוש. לכן רשי אומר, רשי מדגדג בזה. רשי אומר, מה זה ירצו את אבונם? יחפרו על אבונם באיסוריהם. אז אומר, הספתי חכמים, שזה אחד המפרשים של רשי, שהיה קשה לרשי, מה זה ירצו? תגיד ירצו, למה כתוב ירצו? אז אומר הספתי חכמים, שכוונת רשי להגיד ירצו, אז אחרי התשובה והתיקון, ירצו, יסכימו על האיסורים שהיו להם, וזה יחפר להם על האבונות שלהם. אז המילה ירצו, לא הולך על אבונם לפי הפירוש של רשי, אלא הולך על האיסורים שבאו בעקבות האבונות. ירצו את האבונות, יסכימו לאבונות שהיו, והקדוש ברוך הוא יחפר לנו. זה פירוש של רשי. מפרשים אחרים אומרים, אל תגיד ירצו, אלא ירצו. כוונה, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא יסלח. יסלח לאבונות שלנו. כל זה, ודאי שזה פירוש אמיתי. קודם כל זה מפרשים גדולים מאוד, רשי, וכל שאר המפרשים, ודאי זה פירוש אמיתי. אבל עדיין, יש פה משהו קשה. מה הקושיה? הרי אנחנו יודעים שהתורה שלנו, נכון, זה 70 פנים לתורה, ויש אין סוף סודות בכל מילה ומילה, ויש הרבה פירושים אמיתיים לכל דבר ודבר. אבל חז"ל לימדו אותנו כלל, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אפילו אם תגיד אין סוף פירושים, והם כולם אמיתיים, על פי הדרש, הרמז והסוד, וכל השבעים פנים של התורה, אבל עם כל זה, התורה היא נכונה ואמיתית גם על פי הפשט. אתה צריך גם להסביר את הדברים על פי הפשט. ופה כתוב, לא כתוב ירצו את אבונם, אלא כתוב ירצו את אבונם. לכן אנחנו צריכים גם להבין את הפשט של הדברים, מה הכוונה ירצו את אבונם. הכל המפרשים התקשו בזה. התקשו, מה זאת אומרת אדם ירצה את האבון שלו? הפוך, אדם עושה תשובה, אז הוא לא רוצה את האבון שלו. אז מה זה? או אז ירצו את אבונם. לכן התקשו בזה ופרשו בדרך שהם פרשו. אבל באמת רבנו מפרש את זה אחרת. יש פירוש של רבנו, שרבנו מסביר את הפסוק הזה כפשוטו. וזה צריך להבין מה היה הדרך של רבנו. אז רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, בתורה כף ב', בתורה כף ב', רבנו אומר, התורה עצמה היא ארוכה, אבל רבנו אומר, בתוך באמצע התורה, רבנו אומר, למעשה פסקה אחת, פסקה של בערך 10, אולי 12 שורות, רבנו אומר פירוש, שהפירוש הזה זה אחד היסודות הגדולים והעמוקים ביותר של רבנו. אבל הדרך של רבנו הייתה, זה פעם אמר לי אחד מזקני ברסלב, שליקוטי מוהר"ן זה תורה של קודים. זה קודים, זה ספר של קודים. צריך להבין, כל יסוד פה זה אין סוף תורות וחוכמות והבנות, שכל פעם צריכות יותר ויותר להתגלות ולהתברר על ידינו. הראשון שעשה את זה, זה רבי נתן. כל הליקוטי הלכות זה למעשה לפתוח את הקודים, להסביר לנו את הקודים של הליקוטי מוהר"ן. גם כמה שורות האלה, זה קודים של כמעט, על כל פנים, חלק מאוד מאוד גדול של כל החידושים והיסודות של רבנו, עומדים על הדבר הזה, וקצת נתבונן בזה. רבנו כותב, המהלך פה, שרבנו אומר שלפני כל עלייה חייבת שיהיה ירידה. ככה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם. זה לפני שבונים בניין, כל מהנדס, כל קבלן יודע, כל אחד יודע. אם רוצים לבנות בניין גבוה, מה חייבים לעשות דבר ראשון? לחפור בור. אם אתה עושה 10 קומות, אתה חייב לרדת 10 מטר, אבל אם אתה עושה 20 קומות, אתה חייב לרדת 20 מטר. אז יודעים, ככל שהבניין יותר גבוה, אתה צריך יסודות יותר גדולים. הירידה, רבנו מביא את זה, זה משל, לרוחניות. רבנו אומר, כשאתה צריך לבנות בניין גבוה, אז אתה חייב גם לרדת, לעשות יסודות. איפה אתה עושה את היסודות? פלא גדול. איפה אתה עושה את היסודות? בירידות הרוחניות שלך. זה חידוש גדול מאוד מה שרבנו אומר, שהירידה הרוחנית של האדם, אם הוא הולך בדרך נכונה, אז היא תהיה בעצם יסודות, לבנות בניין גבוה. אז היום, לפי זה, לפי מה שרבנו אומר, יש כאלה אנשים שמסתובבים בדור שלנו, אומרים, תשמע, בסדר, רבנו חיזק, הכל טוב ויש תשובה, אבל תשמע, אתה יודע מה אני עברתי בחיים שלי, אתה יודע איזה שיגונות, איזה עבירות אני עברתי, זה לא דבר רגיל. אז אם אדם אומר את זה כך, אז שידע, כנראה שמצד הנשמה שלו הוא צריך לבנות בניין יותר גבוה, לכן הוא היה צריך לרדת יותר. כי רבנו אומר הכלל, ככל שהבניין יותר גבוה, ככה הירידה צריכה להיות יותר. כמו הבניין שבונים, על פי היסודות של הבניין. זה המהלך פה של רבנו, הכללי בתורה. אבל רבנו מביא גמרא במסכת שבת, שהגמרא מפרשת פסוק בישעיהו הנביא. בישעיהו הנביא כתוב בפרק נ"ו,
והמכשלה הזאת תחת ידיך. ככה, זה הלשון של הפסוק. הגמרא במסכת שבת התקשתה. מה הכוונה והמכשלה הזאת תחת ידיך? מה זאת אומרת? מה הפירוש? אומרת הגמרא, המכשלה הזאת תחת ידיך, אלו הם דברי תורה שאין אדם עומד עליהם, אלא אם כן נכשל בהם. צריך להיכשל לפני שעומדים על הדברי תורה. צריך להבין קצת, הדברי תורה, הגמרא, הם מאוד מאוד עמוקים. מדוע? אומר, כתוב הרבה בספרים הקדושים, ורבי נתן מביא את זה הרבה פעמים בלקוטי הלכות. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה, שאנחנו מתוך המציאות של העולם, נזכה לעסוק במצוות, לעשות חסד, צדקה, ללמוד תורה, להתפלל, לשמור שבת וכן הלאה, ועל ידי זה אנחנו זוכים להשיג חוכמה ודעת איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. המצוות, כל המצוות, הזוהר הקדוש אומר זה תרי"ג עיתין, תרי"ג עצות להתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן לגלות דרכים, הבנות, חוכמות, תורה, להעיר בלב, להתקרב לקדוש ברוך הוא, בשביל זה יש לנו את המצוות. הגמרא מחדשת חידוש גדול מאוד. יש חוכמות כאלה, יש תורה כזאת, השגות כאלה בתורה, איך אתה יכול להשיג אותם, אלא אם כן אתה נכשל. בעצם, זה, רבנו אומר את זה, ככה רבנו מסביר את הגמרא, שהגמרא מתכוונת שיש דברי תורה כאלה, שאי אפשר להשיג אותם, אלא אם כן נכשלת. מה זה הכוונה נכשלת? אתה נפלת בעבירות. יש דברי תורה שאי אפשר להשיג אותם רק על ידי עבירות. כמובן, בוודאי שרבנו מתכוון לא ללכת לעשות עבירות כדי להשיג דברי תורה. רק אם אדם יודע שבתיק שלו יש לו הרבה עבירות, אז שידע שמכל עבירה ועבירה יתהפך להיות, אדם, אם אדם יזכה ללכת בדרך הנכונה, כל העבירות יתהפכו להיות גילוי של תורה ושל השגות במדרגות רוחניות. לא רק זה שרבנו, רבנו ממשיך הלאה. ואומר, רבנו אומר, עכשיו רבנו בעצמו מביא עוד פסוק, פסוק מירמיהו הנביא, שכתוב, ביום ההוא יבוקש עוון ישראל ואיננו. בפשטות, ביום ההוא, מה זה ביום ההוא? הכוונה, בזמן הגאולה, יהיה דין, יום הדין הגדול, הקדוש ברוך הוא ימחל את כל עוונות ישראל, זה היום ההוא, ואז יבוקש עוון ישראל ואיננו. בפשט של הפסוק, מי יבקש את עוון ישראל לעתיד לבוא? בפשטות, מי יבקש את עוון ישראל? מי שכל הזמן מחפש את העוונות שלנו. מי שגורם לנו לעשות עוונות, ואחר כך עולה ומקטרג עלינו, ומספר לכולם, אומר לנו לשון הרע כל הזמן, שאנחנו עושים עבירות, אז הוא יבקש גם לעתיד לבוא את העבירות. זה הפשט, הכוונה שהיצר הרע, הסמך מהם, יחפש עוד עוונות. ביום הוא יחפש את כל העוונות. זה הפירוש הפשוט של הפסוק. אבל רבנו מפרש את זה בכלל לגמרי אחרת. רבנו אומר, מי יבקש את העוונות ישראל? אנחנו בעצמנו נבקש את עוונות ישראל. כל אדם יגידו לו, זהו, אין לך עוונות יותר, לך לגן עדן, זהו, יש לך כבר הכל מסודר, סגרת את התיק, יצאת זכאי, לך לגן עדן. מה אומר רבנו? אנחנו בעצמנו, נגיד בבית דין של מעלה, חכו רגע, אני הולך לחפש, אולי יש לי עוד עוונות, שלא ראיתם, ויגידו לו, ואיננו, אין יותר. ככה רבנו מפרש את הפסוק, ביום ההוא יבוקש עוון ישראל ואיננו. אומר רבנו, למה שאנחנו נחפש את העוונות? אמרו לנו שהכל בסדר. התיק נסגר, אתם שמעתם פעם מישהו שאומרים לו בבית משפט, התיק שלך נסגר, יצאת זכאי, אומר לו, חכו רגע, חכו רגע, אולי יש לי עוד איזה עבירה שעשיתי שלא עליתם עליה, אין כזה דבר בעולם הזה, אף אחד לא שמע על כזה דבר בעולם הזה. אומר רבנו, אנחנו נלך לבקש עוד עוונות, מדוע שנבקש עוד עוונות? אומר רבנו, כי אז ביום הזה, ביום ההוא, אז יתגלה לנו איזה דברי תורה, השגות ומדרגות נעשו מהעוונות שלנו, ואז אנחנו נראה שאנחנו מקבלים שכר ותורה גם על העוונות שלנו. אז נגיד לקדוש ברוך הוא, נגיד בבית דין של מעלה, רגע, חכו, חכו, עכשיו אני רוצה את העוונות שלי. אני מחפש, אולי יש לי עוד עוונות שנעשה מזה תורה. אז יגידו לאדם, זהו, זהו, נסגר התיק, אין יותר עוונות, עכשיו זה כבר עולם השכר. זה כבר לא עולם העבודה, זה כבר עולם השכר. אז רבנו מגלה לנו פה דבר עמוק מאוד. והרבנו מגלה לנו דבר מאוד עמוק, שיש מציאות, רבנו אומר, יש מציאות, שהאדם נעשים מהעבירות של האדם מדרגות, השגות, דברי תורה, גילויים איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. וככה רבנו מפרש לנו את הדבר הזה. וזה צריך קצת להבין. הרי אנחנו יודעים, יש לנו תורה, ובתורה כתוב מצוות, וכתוב עבירות, והתורה אומרת לנו סור מרע ועשה טוב. איך פתאום נולד כזה דבר שבעצם
יש כזה דבר מהאבונות של האדם, נעשים זכויות, נעשה תורה וכן הלאה. זה צריך להבין את עומק הדבר שמסתתר בעצם מאחורי כל המהלך הזה, כל מה שרבנו אומר פה. הדבר ראשון, למעשה, רבנו הוא מגלה לנו את כל עומקם של הדברים, אבל כבר חז"ל גילו, אמרו לנו את זה. חז"ל אמרו, העושה תשובה מהירה, כל הזדונות שלו מתהפכים להיות שגגות, אבל העושה תשובה מאהבה, זדונות מתהפכים להיות זכויות. זאת אומרת שיש שכר ויש השגות ומדרגות רוחניות שאדם מקבל על הזדונות שלו, כשהוא זוכה לעשות תשובה מאהבה. אבל אנחנו צריכים להבין מהי תשובה מאהבה, מה הכוונה תשובה מהירה ומה זה תשובה מאהבה. כדי קצת להתבונן בנקודה הזאת, רק לפני זה נגיד שכשאדם זוכה לעשות את התשובה מאהבה, ואז הוא רואה איך שגם הכישלונות שלו הם לטובה, ומה נעשה מהכישלונות שלו, ואז מה כתוב בפסוק, או אז ירצו את עוונם. לפי רבנו זה באמת אין מקרא יוצא מידי פשוטו, שיש מדרגה, מה שאמרו אז ירצה את עוונם, זה במדרגה הראשונה, שאדם עושה תשובה והקדוש ברוך הוא סלח לו. אבל רבנו מדבר על המדרגה הגבוהה של תשובה, שאדם זוכה לעשות תשובה ולהשיג את הדברי תורה ואת המדרגות שיש בעוונות, אז אנחנו בעצמנו או אז ירצו את עוונם. לכן הפסוק הוא פשוטו, לפי רבנו לא צריך לשנות את הפסוק, זה באמת כך, כמו שזה, ירצו את עוונם. אבל קצת צריך להבין את עומק הדברים, את העומק של הדברים, מה הכוונה שהעוונות מתהפכים להיות זכויות, וגם זה דברי חז"ל. יש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ו'. בתורה ו' רבנו אומר, למעשה ידוע שתורה ו' זה נקרא התורה של התשובה. לכן גם נוהגים ללמוד את זה בחודש אלו לפני ראש השנה ויום הכיפורים. ורבנו אומר בתוך התורה, רבנו אומר שאדם שעשה עוונות, עשה עבירות, כפשוטו צריך לחזור בתשובה. צריך לחזור בתשובה, להגיד לקדוש ברוך הוא, חטאתי, יביתי, פשעתי, אני מקבל על עצמי לא לעשות יותר, ואדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לעשות יותר עבירות. כפשוטו, אדם צריך כך לפעול וכך ללכת. וזה, בוודאי זה צדיק, זה בעל תשובה. בעל תשובה, מקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. זה דרך האמת. הדרך האמת, כך לעשות. אומר רבנו, ואחרי שהאדם עשה תשובה שלמה, מה הכוונה תשובה שלמה? הוא, ברוך השם, 10 שנים, מקפיד כל יום שעה התבודדות, עשה תשובה על כל העבירות שלו, שינה, הכל הכל השתנה, ברוך השם. אומר, ובשמיים מעידים שבאמת עשה תשובה שלמה על כל העבירות שלו. הוא התמיד, היה עקשן, חזק, עשה תשובה שלמה. אומר רבנו, עכשיו שעשית תשובה שלמה, עכשיו אתה צריך לעשות תשובה על התשובה הראשונה שלך. מישהו שמע כזה דבר? זה, מאלה צריך לעשות תשובה על העבירות, אנחנו מבינים. הבן אדם מדובר פה, רבנו אומר את זה, צדיק, אדם צדיק. כל יום חזר בתשובה, לומד, כל יום עושה שעה התבודדות, באמת מתחרט על העבירות שלו, ורבנו בעצמו אומר, ובאמת בשמיים סלחו לו, מחלו לו על הכל. עכשיו רבנו אומר, מה אתה עושה עכשיו? עכשיו תתחיל סדרה חדשה. תעשה תשובה על התשובה הראשונה שלך. על מה יש לעשות תשובה? מה, אדם עושה מצוות, ותשובה זה אחד המצוות הגדולות של התורה, ושבת עד השם אלוקיך, מצוות התשובה זה אחד הדברים הגדולים. מה יש לעשות תשובה על התשובה? מאוד לא מובן מה שרבנו אומר. אז רבנו יודע שאנחנו לא מבינים, אז רבנו בא להסביר לנו, מה הכוונה לעשות תשובה על תשובה? אומר רבנו, תעשה תשובה על זה שגישמת את האלוקות. מישהו שמע כזה דבר, מישהו מבין מה רבנו? רבנו בא להסביר לנו, ונשאר סתום עוד יותר. האדם בא בפשטות, ברוך השם, התעורר, בא כל יום, עושה התבודדות כל יום, עושה תשובה, חרטה, אמר לקדוש ברוך הוא, סליחה, שחטאתי, יביתי, פשעתי, עכשיו רבנו בא ואומר, אחרי שתגמור את זה, תדע לך שאתה גישמת את האלוקות. מה יש פה לגשם את האלוקות? מה זה המילים האלה בכלל? גישמת את האלוקות. מה יש? על מה אני צריך לעשות תשובה? מה זאת אומרת גישמתי את האלוקות? מה זה המושג הזה בכלל? אז זה, פה רבנו במילים האלה, אומר דבר מאוד מאוד עמוק. דבר מאוד עמוק, וקצת נתחיל להתבונן בזה. דבר ראשון שאנחנו רואים מדברי רבנו, שרבנו אומר, יש תשובה ראשונה ויש תשובה שנייה. התשובה הראשונה נקראת תשובה תתאה, והתשובה השנייה, שזה תשובה על תשובה, זה תשובה עילאה, זה תשובה עליונה.
וכל אדם צריך לאחוז בשתי הדרכים, וגם בתשובת התאה וגם בתשובה הילה. תשובת התאה זה פשוט להבין. מה שאדם עשה לו בסדר, צריך להתחרט, לבקש סליחה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני אעשה כל מה שביכולתי, אני לא חוזר על זה. ואני מבקש לך שתעזור לי. זה תשובת התאה. אבל מהי תשובה הילאה שגישמתי את האלוקות? אני צריך להתחרט לפני הקדוש ברוך הוא על משהו. תשובה זה להגיד שהתחרטתי. אומר רבנו פה נקודה מאוד עמוקה. נקודה עמוקה. מה זה נקרא לגשם את האלוקות? לגשם את האלוקות זה הכוונה היא שנדמה לי, זה נקודה עמוקה, שנדמה לי שעשיתי עבירות. זה נקרא לגשם את האלוקות. למה זה נקרא לגשם את האלוקות? ומה זאת אומרת נדמה לי שעשיתי את העבירות? כשהאדם מטיל את כל כובד האחריות, ואת בעצם מי עשה פה את המעשה, הוא אומר, אני עשיתי עבירה ואני מתחרט עליה, זאת אומרת שאתה מפריד את עצמך מהקדוש ברוך הוא. ואתה אומר, יש את הקדוש ברוך הוא מלך העולם, ואני נברא שלו, ואני עשיתי כך וכך טעויות. בתשובה הראשונה זה אמת, וצריך להתחרט על זה. זה תשובת התאה, אבל בתשובה הילאה, זה בכלל על עניין אחר לגמרי. זה על זה שנדמה לי שעשיתי את העבירות. למה צריך לעשות תשובה על זה שנדמה לי שעשיתי את העבירות? כי ברגע שאמרתי, יש את הקדוש ברוך הוא שהוא המלך, משגיח על הכל בהשגחה פרטית, ואני נמצא פה ונפרד ממנו, לכן עשיתי את השטויות שלי, בגלל שאני נפרד ממנו, אומר רבנו, זה פגם בהבנה ובמחשבה. ובאמת, בתשובה הילאה, אדם צריך להבין שאין עוד מלבדו, וכל מה שעבר עליי, בין לטוב ובין למוטב, בין בהצלחות, בין בכישלונות, באמת גם זה אני לא עשיתי את זה, אלא זה הוא לבדו עשה את הכל. וזה נקרא תשובה הילאה, על הפירוד, על המחשבה, ההרגשה, התחושה שיש לנו שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, בתשובה הראשונה זה היה מצווה גדולה לעשות את זה. שאני נפרד מהקדוש ברוך הוא, עשיתי טעויות, אני מתחרט עליהם. זה בתשובת התאה, בתשובה עליונה, שזה נקרא אלמא דאיתקסיא, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה שנדמה לי שאני נפרדתי ממנו. שהיה פה בעצם שניים. לא, אין פה שניים. בתשובה הילאה, מה זה התשובה הילאה? הלכה למעשה, דוגמה, לתשובה הילאה בהלכה למעשה, לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא, סליחה, אני רוצה לספר לך בדיחה. זה התשובה הילאה. רוצה לספר לך בדיחה. אתמול היה נדמה לי שאני לא שמרתי את העיניים. עכשיו אני יודע שאין עוד מלבדך ואתה עשית שאני לא אשמור את העיניים. כי זה לא בכלל אני הייתי, זה רק אתה היית. זה נקרא תשובה הילאה. תשובה הילאה זה לתקן את תחושת הפירוד שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואז האדם זוכה לתשובה השלמה. וזה נקרא לגשם את האלוקות. לגשם את האלוקות זה נקרא להפחית במלכות השם. להפחית במלכות השם, איפה הפחתנו במלכות השם? שהיה נדמה לנו שיש לנו איזה כוח ומציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. בתשובת התאה. בתשובה הילאה אנחנו צריכים לתקן את הפירוד הזה שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לכאורה, הרי זה סתירה. בתשובת התאה אתה אומר לי, תשמע, קבל על עצמך את כל האחריות ואתה אחראי ותתקן את זה. בתשובה הילאה בעצם אנחנו מוסרים מודעה, גילוי דעת, ומתחילים להבין, אין פה מציאות נפרדת. הכל זה הקדוש ברוך הוא בעצמו. גם המצוות שעשיתי זה הקדוש ברוך הוא. גם הכישלונות שעשיתי זה גם הקדוש ברוך הוא. ואין עוד מלבדו. איך זה מסתדר עם התשובת התאה? זה לא מסתדר. הכלל הוא שזה לא מסתדר. צריך לדעת. וזה חוכמה כזאת, שהבנו אומר, לעתיד לבוא נבין את הסוד שלה. איך זה מסתדר. היום אנחנו לא יכולים להבין את זה. אלא מה אנחנו צריכים לדעת? אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לעשות תשובת התאה וצריכים לעשות תשובה הילאה. זה הדרך, זה מה שהצדיק מלמד אותנו. למה? איך זה יכול להיות? לעתיד לבוא יגידו לך תשובה. כמו שאדם יבוא יגיד, כתוב בתורה לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אסור להדליק אש בשבת. מישהו יכול להסביר למה אסור להדליק אש בשבת? אז מישהו פעם אמר, ככה הבין, זה הרבה, זה מלאכה גדולה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנטרח. בסדר, היום זה כבר לא מלאכה גדולה. להדליק מנורה זה גם אש, יש מה חוטלה, זה נקרא אש, וזה לא בעיה. אז אם הסברה שהקדוש ברוך אמר לנו, אל תדליקו אש בשבת, וכדי לא להטריח אותנו, אז היום אפשר להדליק את המנורה, מה הבעיה? אלא התשובה האמיתית, שאנחנו לא יודעים למה הוא אמר לנו את זה. הוא אמר לנו, ומה אנחנו צריכים? לא להדליק אש בשבת, זה הכל. אנחנו לא מתחילים להתחכם למה הקדוש ברוך הוא אמר לנו. למה בשבת ולא ביום ראשון? למה צריך שבתפילין כל עוד ועוד תהיה כתובה בדיוק עם העוקץ ועם בדיוק הצורה הכי מדויקת, לא תכתוב עוקץ בתפילין, אתה פוסל את כל התפילין. למה? התשובה היא כי ככה הקדוש ברוך הוא רצה. אנחנו צריכים לדעת גם בזה,
גם בדרך הזאת, יש תשובת התאה ויש תשובה אלה. התשובת התאה, אנחנו צריכים, אנחנו מתחרטים על מה שעשינו. תשובה אלה, אנחנו לומדים להכיר שזה לא אנחנו עשינו, שזה הכל הקדוש ברוך הוא עשה. וזה שזה סותר זה את זה, זה שסותר זה את זה, זה לא, לעתיד לבוא, רבנו אומר, בתורה אחרת, רבנו אומר, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יגלה לנו שזה לא סתירה. כרגע זה נראה לנו סתירה. מצד אחד אני לוקח את האחריות על עצמי, מצד שני אני זורק את כל האחריות על הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות הדבר הזה? יבוא יום אחד ויתרצו לנו את הקושייה הזאת. רבנו אומר את זה. אבל הלכה למעשה, איך עובדים עם הדבר הזה? איך עושים את זה הלכה למעשה? אז מה נעשה? כך או כך? מתי נעשה כך? מתי נעשה כך? איזה סדר נעשה בשתי המהלכים האלה? אומר, רבנו אומר לנו יסוד גדול מאוד בזה. קודם כל, הפשט של התורה, הדרך הפשוטה של המציאות שלנו, זה תשובת התאה. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. בחרת בחיים, הכוונה, יש לך בחירה, סור מרע, עשה טוב, ואם טעית, תעשה תשובה. כל הדרך שלנו זה תשובת התאה. יש זמנים ומצבים מסוימים, שאדם צריך לעלות ולעשות תשובה אלה. מה הם הזמנים והמצבים? יש סימן לדבר הזה. הסימן, שני סימנים. הסימן הראשון שהוא החשוב ביותר, זה הרבה פעמים שאדם ברוך השם מתחיל להתחזק ולראות מה זה טוב, מה זה רע, מה זה מצווה, מה זה עבירה, הוא מתחיל לעשות תשובה. אחרי כמה זמן, פתאום היצר הרע בא ומתחיל ללמד אותו עוד תורה. איזה תורה? תשמע, עכשיו בוא תסתכל על עצמך, תראה איך אתה נראה. אתה עד שהתחלת ללמוד ולהבין, חשבת שככה זה החיים, זה הכל, הכל ברדק, אפשר לעשות מה שרוצים. עכשיו פתאום אתה מבין, יש פה, מה, יש דרך, יש מציאות, יש פה עליות, ירידות, יש פה מצוות, עבירות. עכשיו, בוא תראה איך אתה נראה, תסתכל. תסתכל, תראה, אתה כולך כישלון אחד גדול. בסדר, מדי פעם בפעם אתה עושה איזה מצווה. תראה, אפילו חזרת בתשובה, כמה, בוא תראה, אתה שומע את העיניים, תראה, כל שנייה, רק בן אדם אומר לך איזה מילה אחת שלא לפי כבודך, אתה יכול להרוג אותו מרוב כעס והקפדות. אז תראה איך אתה נראה. ואז, זה תורה של היצרה, צריך לדעת. זה נקרא ליקוטי סמך מם. כל ספר שירד לעולם, אז בקדושה, זה לומד, זה עשה אלוקים, ירד כנגדו ספר. שרבנו גילה את הליקוטי מורן, ירד ספר ליקוטי סמך מם. להודיע לאדם, לגלות לו, תשמע, תראה איך אתה נראה. תראה את המציאות שלך. הוא לא עושה את זה מיד. הוא נותן לאדם להתחזק כמה זמן, הולך איתו, עוזר לו, היצרה עוזר לו, הוא מתחיל ככה להרגיש קצת יראת שמיים, להרגיש קרבה לשם. יום אחד הוא קם בבוקר, ופתאום היצרה בא ואומר לו, תשמע, אתה מכיר בן אדם יותר גרוע ממך? אתה עשית את הדברים הכי נוראים בעולם, ואפילו שאתה עכשיו יודע את האמת, תראה איך אתה מתנהג, אתה ממשיך להתנהג בהתנהגות הזאת. זה כתוב בזה, זה תורה ו' בליקוטי סמך מם, הדיבורים האלה. אז רבנו אומר שאתה מתחיל לקבל את התורה הזאת של הסמך מם, איך זה מתחיל להתגלות בתוכנו? פתאום האדם לא שם לב, פתאום הוא נהיה עצוב. כזה, בהתחלה זה לא הולך ככה, אני דילגתי על שלב. זה מתחיל מכבדות הלב, פתאום משהו כזה מדוכדך, כבד הלב. אם הוא זוכה להמשיך בדרך הזאת של הליקוטי סמך מם, הוא עולה למדרגה, הוא נהיה עצוב. ואלה שמתמידים מאוד בדרך הזאת, זוכים להגיע לתכלית, זה נקרא קטר דקליפה, זה גם מדרגה גבוהה, מתחילים, הם כבר מיואשים. זאת אומרת, זה דכדוך ועצבות, דכדוך וכבידות הלב, עצבות וייאוש. זה השלוש מדרגות הכלליות של היצר הרע. אומר רבנו דבר נפלא, אומר דבר נפלא. באותו רגע שאתה מזהה, אני מתחיל כבר להיות עצוב, אדם הולך בדרך האמת, מתחיל להרגיש כבידות הלב, מתחיל להרגיש עצבות, כל שכן זכית להגיע לייאוש, מה זה אומר? זה איתות. משמיים שלחו לך איתות. מה האיתות הזה אומר? לך לתשובה אלה. עכשיו לך לתשובה אלה. לך תעשה תשובה אלה. מה זה תשובה אלה? התשובה אלה זה, יש כמה דרכים לעשות את זה. אחת הדרכים זה להיכנס לחדר, לשים מוזיקה, ככה מוזיקה כזה לרקוד, ולתוך כדי הריקודים להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך בדיחה. מה הבדיחה? אתה יודע, היה נדמה לי שעשיתי עבירות. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, זה מצחיק, אני עשיתי משהו, אני מציאות שאני אעשה משהו, אתה עשית את הכל, ואתה עושה את הכל, ואתה תעשה את הכל, ואין עוד מלבדך, וגם את העבירות שלי אתה עשית, ואם כך, מה יש לי להיות בעצבות? מה, על מה אני עצבות? אז לכן, אין לי מה להיות בעצבות. וגבור, אתה עושה את הכל, ואתה עושה את הכל לטובה. לכן, עכשיו אני עושה תשובה אלה, אני רוקד. אני רוקד ואני מדבר איתך, על הצחוק הזה שהיה נדמה לי שעשיתי העבירות.
ואחרי שאדם מתאהב קצת מריקודים, הוא יכול עוד כמה דקות קפיצות. להגיד לגלות לו, עכשיו אין לי כוח לרקוד, אני קופץ לכבודך. יש כזה תיקון, קפיצות, זה דבר גבוה, מעלים את כל הרגלין. זה לעלות הרגלין, רגלי היורדות מוות, מעלים את זה. מתי שאדם מרגיש שהוא הגיע למצב של כבדות הלב, עצבות, אדם חייב לעזוב את התשובת התאה, אין תשובת התאה, עוזב לגמרי. אתה לא עשית ואתה לא עושה ואתה לא תעשה שום דבר, אתה לא מציאות בכלל לעשות שום דבר, תעלה לתשובה אילה, לך לתשובה אילה ותגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, עד לפני 10 דקות, לפני שהבנתי שאני עצוב, עוד עשיתי תשובת התאה, עכשיו זה בדיחה. עכשיו, פה, בתשובה אילה, התשובת התאה זה בדיחה. זאת אומרת, אין מציאות שלנו, ואין לי ממה להיות עצבות, עצוב. אני עצוב ממה שהקדוש ברוך הוא עושה? הוא עושה מה שהוא רוצה, והכל לטובה. אני לא יודע, אני לא מבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל אני יודע שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה. אז עכשיו אני רק בשמחה שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל והכל לטובה. אז זה נקרא תשובה עילאה, ואנחנו עולים לעשות תשובה עילאה באותם רגעים שאדם מרגיש דכדוך הנפש. אדם מתחיל להרגיש עצבות, אז אדם צריך לעלות לתשובה עילאה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, הכל צחוק, אליהו הנביא אמר לך שהוא היה בקרמל, אתה הסיבות את ליבם אחורנית. כתוב בגמרא במסכת ברכות בדף למד, למד א', הגמרא אומרת, אליהו הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, את זה הוא עשה תשובה עילה לעם ישראל, אליהו הנביא. צדיק עושה תשובה עילה לעם ישראל, אתה סיבת את ליבם אחורנית. ומה הקדוש ברוך הוא אמר? אחרי שאליהו הנביא הרשים אותו, אתה עשית את הכל. מה הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא? הגמרא אומרת, ואשר הרי אותי. אף הקדוש ברוך הוא הודע לאליהו הנביא שנאמר ואשר הרי אותי. אם זה הזמן הנכון לעשות תשובה אליה, הקדוש ברוך הוא כביכול מודה באשמה. מודה באשמה הזאת. זה מצב אחד שאדם צריך לעשות תשובה אליה. יש עוד זמן, עוד מצב שאדם צריך לעשות תשובה אליה, זה דווקא שאדם בדיוק במצב ההפוך. לא בעצבות, אלא ברוך השם זכה, אתה יודע, כבר כמה ימים, לקום בעלות השחר, מתפלל ותיקין, ונפתח לו הלב, הוא לומד תורה, מחזיק אחרים, ברוך השם, המצוות, עושה חסדים. בדרך כלל, אם יש 3 ימים רצופים לאדם שהוא במצב הזה, אחרי 3 ימים עוברת לו המחשבה הראשונה. אשרי חולון וסביבותיה שאני בדור הזה. ואיזה זכות יש לדור. אומר לה, האדם אומר לקדוש ברוך הוא, אבל אני עובד על מידת העלבה, אז אל תגלה להם. למרות שאם הם ידעו מי אני, הם היו יודעים שצריך להביא לי פדיונות, אבל אני לא רוצה, לא צריך. אל תגלה להם את זה. וגם, האדם לפעמים, יש מצב שאדם מדבר עם מישהו, אז הוא אומר לו, אל תגלה מי אני. יש כזה, לא אומרים את זה ישירות, אומרים את זה בעקיפין. זה אדם חכם, אז הוא אומר את זה בעקיפין. יש כזה דבר שהיצר הבא מתחיל למלות את האדם, מעלה אותו, זה היום, 3 ימים, האדם אומר, אשרי העיר שאני גר בה. אני מתקן את כל העיר. אם זה 5 ימים, זה כבר כל האזור. שבוע ימים רצוף שהולך לאדם טוב, זה כבר כל המדינת ישראל. אשרי כל עם ישראל שאני באתי בדור הזה. אבל אם זה ילך עוד שבוע, אז האדם קיבל השגות, לי יש את נשמת משיח, ואני לא מגלה את זה לאף אחד, אבל עוד דעת הקדוש ברוך הוא כבר יגלה את זה לכולם. זה הכלל, זה היה לדעת, זה חוק. זה חוק ולא יעבור הדבר הזה. זה לא, לא כל אחד יחשוב שזה רק על עצמו. זה כל אדם, כל אדם בעולם. שהולך לו כמה ימים רצוף, בלי טעויות, בלי כשלולות, הוא מתחיל, זה היצר הבא, ומתחיל, זה החלק השני. בליקוטי מוהר"ן יש חלק ראשון, חלק שני, גם בליקוטי סמך מם. בחלק הראשון של ליקוטי סמך מם, על הכישלונות שלנו אומר, שאנחנו צריכים להיות מדוכאים ועצובים. בחלק השני כתוב, שעל כל ההצלחות שלנו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו המשיח. או, אם אני לא המשיח, אני הסגן שלו. אז איפשהו זה מסתובב שם. זה הכוונה שבועיים ימים שהולך לאדם טוב. כשאדם מתחיל לזהות את כל הגאווה הזאת, כל הרוח שטות הזאת שהיצר הרע מתחיל להכניס בו, האדם צריך ללכת גם עכשיו לתשובה עילה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך בדיחה, אתה יודע, לפני 10 דקות, היה נדמה לי שאני צדיק, שעשיתי כאלה מצוות. הקדוש ברוך הוא, אתה גם עשית את כל, כמו שעשית את כל העבירות, שעברתי לך שבוע שעבר, עכשיו אני אומר לך, גם את כל המצוות אתה עשית. אין עוד מלבדך גם פה וגם פה. ואז, בשתי המצבים האלה, אדם צריך לדעת, זה ללכת לעשות תשובה עילה. אחרי שעשית תשובה עילה, אם בעצבות, החיית את עצמך קצת, אתה מרגיש שאתה, יש לך כוח, תחזור לדרך הרגילה, תשובת התא. אם
אתה מרגיש שהתחלת לקבל מחשבות של גאווה, ובתשובה הילה, ביטלת אותם, תחזור לדרך הרגילה. לדעת מתי ללכת בדרך של תשובת התאה, מתי ללכת בדרך של תשובה הילה. אומר רבנו דבר מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. רבנו אומר פה בתורה ו', אומר, ועיקר בירור ותיקון הדעת של האדם זה, כשאדם יודע מתי לעשות תשובת התאה, מתי לעשות תשובה הילה. מתי ללכת בדרך של אני עשיתי ואני מתחרט, או אני ברוך השם שזכיתי לעשות מצוות ומעשים טובים ואני מחזק את עצמי בזה, ומתי ללכת בדרך של תשובה הילה, להגיד לקדוש ברוך הוא, לא עבירות עשיתי, לא מצוות עשיתי, אתה הכל עשית, הכל טוב, אין שום בעיה, אני רק רוקד, זה מה שנשאר לי לעשות, רק לרקוד לכבודך. אומר רבנו, זה נקרא בקי ברצו, בקי בשוב. אז אומר רבנו, ואז ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. מה הכוונה? ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. אומר רבנו, ימין זה רחמים וחסדים. ברגע שאדם יודע מתי ללכת כך ומתי ללכת כך, אז הקדוש ברוך הוא מתחיל להניג אותו במידת הרחמים. פתאום האדם ירגיש, החיים שלי משתנים. משהו קורה בתוך החיים. למה? כי לפי בירור הדעת הזה, לפי בירור הדעת הזה, נפתחים לאדם שערים של חסדים ורחמים. והקדוש ברוך הוא מתחיל להוליך אותו במהלך ובדרך אחרת לגמרי, חדשה לגמרי. ומדוע זה כך? מדוע זה כך? אז אומר, כתוב בספרים, רבי צדוק כותב את זה ועוד צדיקים, מסבירים, כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לברר את שתי הבחינות האלה. מתי אני צריך להסתכל וללכת בדרך שהדברים תלויים בי, ואני עשיתי ואני אחראי למעשי, וזה דרך אמיתית, מתי לעשות את זה? מתי ללכת לדרך השנייה, לזרוק את הכל על הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדך, אתה בורא, אני נברא, זה הכל לטובה, ורק לרקוד לכבוד השם. כשאדם יודע את שתי הבחינות האלה, כשאדם יודע לברר את שתי הבחינות האלה, רבנו אומר לנו, יסוד עצום, אומר, זה נקרא התיקון של האדם בעולם הזה, וללכת במהלך הזה, ואז הקדוש ברוך הוא משמיים מתחיל להניג את האדם בדרך אחרת לגמרי. אז ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו, כוונה ימין זה רחמים וחסדים, מתחיל להעיר לו בתוך המציאות שלו, בתוך החיים שלו, הנהגה חדשה. פתאום הוא מתחיל להרגיש שהקדוש ברוך הוא מתחיל לגלות את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אז צריך להבין באמת למה זה כך, מכיוון שמתחילת בריאת העולם, לברר את שתי הנקודות האלה, את התשובת התא ותשובה הילה, שני המהלכים האלה, זה כל העבודה שלנו. כי לפני שאדם הראשון חטא, אז אדם הראשון ראה אין עוד מלבדו. האדם הראשון היה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. לפני החטא, זה לא היה נברא מעולם שהשיג את ההשגות של אדם הראשון לפני החטא. גם לא משה רבנו. שום אחד, אף אחד לא השיג את כל ההשגות של אדם הראשון. מדרגת אדם הראשון לפני החטא לא הייתה לשום נברא. לעתיד לבוא, אנחנו נקבל את זה. אבל לא היה. והאדם הראשון ראה, הכל זה הקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא חטא בעץ הדעת טוב ורע, מה קרה? הוא הכניס לתוכו את היצר הרע. ואז שהכניס לעצמו את היצר הרע, פתאום יש תאוות ויש מידות רעות, ומיד הבן שלו הורג את הבן שלו, קין הורג את הבל, כל הכעסים והתאוות נכנסו לעולם. אז צריך לעשות תשובה על זה. התשובה על זה זה תשובת התאה. אבל בחטא של אדם הראשון יש עוד חלק, שזה נקרא החטא של עץ הדעת טוב ורע. מה זה החטא הזה? מה זה החלק הזה? שימו לב, איך קוראים לעץ שממנו אכל אדם הראשון ובו הוא חטא? עץ הדעת. זאת אומרת שהתורה רומזת לנו שמלבד הפגם במידות הלא טובות ובתאוות של העולם הזה, נעשה פה עוד פגם. איזה עוד פגם? בדעת. וזה, את זה אנחנו צריכים לתקן, גם את הפגם שבדעת. מהו הפגם שבדעת? מיד אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, דבר ראשון אמרנו, התלבשו בו תאוות ומידות רעות. דבר שני, התלבש בו דעת של נפרדות מהקדוש ברוך הוא. הוא הרגיש לתאווה ביקש נפרד, כך כתוב בפסוק. אז הוא התחיל להרגיש את הנפרדות, הוא נוצר מציאות חדשה של נפרדות בין האדם, בין הנברא לבין הקדוש ברוך הוא. וצריך לסכן את שתי הבחינות. התשובת התאה מתקנת את המעשים הלא טובים, את התאוות, המידות הרעות שנשים בעולם הזה. התשובה הילה מתקנת את עץ הדעת עצמו, שעץ הדעת יצר מציאות של נפרדות מהקדוש ברוך הוא, ואנחנו צריכים לתקן את הנפרדות הזאת. לתקן את הנפרדות לא מתקנים בתשובת התאה, כי גם כמה שאדם יעשה תשובת התאה על המעשים שלו, הוא עדיין נפרד מהקדוש ברוך הוא. אתה המלך, אני נברא, אני נתין שלך, אני עבד שלך,
הבן שלך לא משנה, אבל אני נפרד ממך. לכן, על המצוות אתה צריך לתת לי שכר, על העבירות אני עושה תשובה, אבל אני עדיין נפרד. זה מקום טוב, אבל אני עדיין נפרד. וצריך לתקן גם את הבחינה של הנפרדות. לתקן את הבחינה של הנפרדות זה, זה הסוד של התשובה העילה. שכל מדי פעם בפעם אנחנו עולים למקום הזה, ואומרים לקדוש ברוך הוא, ברוך הוא אתה הכל עשית. לכן, לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה תשובה העילה. הוא בעצמו נותן לנו עצבות. אומר, לך תעשה עכשיו תשובה אלה, עשית כבר איזה חודש ימים, כל יום אתה מתחרט על, על הדברים הלא טובים שעשית, בוא תעשה לי קצת תשובה אלה, בוא תשמח אותי קצת, תשמח גם אתה, בוא נרקוד קצת ביחד. תגיד לי, תגלה לי שזה הכל, שאני עשיתי את הכל, ואז הוא מכניס לנו עצבות כדי שנלך לתשובה אלה. מדוע? כי אי אפשר לתקן את העולם בתשובה אלה. כי אם האדם יהיה הצדיק הכי גדול בעולם, מתחרט על הכל, הכל הכל הוא התחרט, ברגע שהוא נשאר רק בתשובת התאה, מה קורה ברגע שהוא נשאר? עדיין הנפרדות, ההרגשה, המציאות של הנפרדות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא לא תוקנה. לכן צריך לתקן גם את ההרגשה של הנפרדות, וזה הסוד של התשובה האלה. לכן צריך תמיד את שתי הבחינות האלה ביחד. לתקן את החלק, זה נקרא הנמוך, התחתון של חטא אדם הראשון, שזה תאוות ומידות רעות, וזה כפשוטו תשובת התא. את התחושה של הנפרדות, אנחנו מתקנים על ידי תשובה האלה. אבל פה יש קושיה, פה יש קושיה. אדם, יש צדיקים גדולים מאוד, שתקנו את הכל. זהו, אין להם שום עבירות, תקנו את הכל, תקנו את כל הנפרדות. מה זה תקנו את הנפרדות? הם משיגים בליבם ובדעתם, שבעצם אני לא עשיתי שום דבר. בחיים שלא עשיתי שום דבר. למה? הכל הקדוש ברוך הוא עשה. עכשיו, שצדיק הזה מגיע למעלה, מגיע לבן איש של מעלה, אף אחד לא יגיד לו עשית עבירות. למה? הוא יודע בוודאות שהוא לא עשה עבירות. אי אפשר להגיד לו. אם מישהו יגיד לו עשית עבירות, אתם יודעים מה הצדיק הזה יעשה שם למעלה? הוא יתחיל לצחוק. אגיד, ואיך אתה אומר שעשיתי עבירות? אתה לא רואה שאני, כל המציאות שלי זה להכיר שאני שום דבר. אז יגיד לו, נכון, אתה צודק, סליחה, טעינו, זה היה תיק אחר, פנינו לך בטעות, אין לך שום עבירות. אבל עכשיו לצדיק יש קושיה. הוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, אבל אני לא מבין על מה מגיע לי שכר. הרי אתה עשית את הכל. אז היה כתוב, יש מדרש רבה. מדרש רבה בפרשת כי תשא. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו היכלות היכלות, עולמות עולמות של שכר, עולמות של גומלי חסדים, עולמות של תלמידי חכמים, לומדי משנה, בעלי תפילה וכן הלאה. יש כאלה היכלות היכלות. והקדוש ברוך הוא יראה לו את כל ההיכלות האלה למשה רבנו. עד שהגיע להיכל אחד, כך אומר המדרש, שהוא יותר גדול מכל ההיכלות. שאל אותו משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, מה זה ההיכל הזה? אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה נקרא אוצר מתנת חינם. מי שאין לו, אז הוא בא להיכל הזה. כל המפרשים של המדרש מאוד מתקשים בזה. מה זאת אומרת? אתה רוצה לרחם על מי שבא לפה דל ואני במצוות ובמעשים טובים? בסדר, אנחנו מבינים. הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא רוצה לתת שכר גם למי שאין לו. אבל הקושייה היא, איך אתה נותן לו את השכר הכי גבוה? מההיכלות הכי הכי גדולים אתה נותן, וזה דווקא למי שאין לו? המפרשים של המדרש מתקשים בשאלה הזאת. לפני בערך 20 שנה שמעתי תירוץ של האדמו"ר מפוריסוב שהסביר את המדרש הזה. הוא אמר, מה זה אוצר מתנת חינם? אלה הצדיקים שמגיעים למעלה והשיגו ואמרו, אומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, מה מגיע לי? הרי אתה עשית את הכל, לא מגיע לי שום דבר. הקדוש ברוך הוא אומר, זה ברור לך שאני עשיתי את הכל? הוא אומר, כן, אני יודע, אתה יודע שאני יודע, עשיתי הרבה תשובה אלה, אני יודע שעשית את הכל. הוא אומר, לך יש אוצר מתנת חינם. לך יש, למי שאין לו, אותם צדיקים שזכו להשיג, שאין להם שום דבר, להם יש את אוצר מתנת חינם. זה בפירוש האמיתי של המדרש הזה. מה שהאדמו"ר מפוריסוב אמר. הסיכום של הדבר זה, שבעצם זה יסוד מאוד גדול בכל דרך בריאת העולם. יש מהלך, זה שני מהלכים ששניהם הכרחיים לתיקון העולם. מהלך אחד זה תשובת התאה, שאדם עושה תשובה על מה שהוא עשה לו בסדר. כמו שאמרנו כפשוטו. זה לתקן את המידות הרעות ואת התאוות שנכנסו בכל נשמות ישראל בגלל חטא אדם הראשון. זה דבר אחד. אבל צריך לתקן את החלק העליון של חטא עץ הדעת טוב ורע, שנכנס תחושה והרגשה ומחשבה של פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ולתקן את זה אי אפשר אלא על ידי תשובה אלה. לכן צריך גם את זה וגם את זה, כי זה השלמות של התיקון הכלול משניהם. לכן אותם צדיקים שזכו לתקן בשלמות את התשובה אלה,
לכן הקדוש ברוך הוא אומר, באמת לכם מגיע כמובן השכר הגדול ביותר. כי אתם זכיתם לתקן בשלמות את, את חטא אדם הראשון, חטא עץ הדעת טוב, חטא עץ הדעת טוב ורע. לסיכום, רק נאמר, יש, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, שניהם אמת, ורק אנחנו צריכים לדעת ולהשיג מתי צריך ללכת בדרך הזאת, מתי צריך ללכת בדרך הזאת. ואז מה נעשה? לאט לאט אנחנו ממשיכים מהמקום שנקרא תשובה הילאה, שזה הביטול והייחוד השלם, להכיר שאין עוד מלבדו, מתחיל למשך הערה אל התשובת התאה. עם הזמן, לאט לאט האדם עולה בשלמות מהתשובת התאה אל התשובה הילאה, עולה בשלמות. ובאמת כל זה, זה היסוד של כל התורה שלנו. נסביר. כתוב, חז"ל אומרים שעל הקדוש, על השם של הקדוש ברוך הוא, לא כפי שהוא נכתב, כך הוא נקרא. מה הכוונה? שכותבים את השם של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים איך זה כתוב בכל הסידורים, בכל התנ"ך, איך כתוב? י' ק' ו' ק', זה נקרא שם הוויה, כתוב שם הוויה. איך אנחנו אומרים? אנחנו אומרים א' ד' נ' י', שם הדנות זה נקרא. אז זה מה שחז"ל אומרים, לא כפי שהוא נכתב, כך הוא נקרא. נקרא הכוונה, בדיבור אנחנו אומרים שם הדנות, בכתיבה אנחנו אומרים שם הוויה. פה מתעוררת שאלה, באמת, למה זה כך? אם אתה רוצה, אם יש איזו סיבה להגיד אדנות, אז תכתוב גם אדנות. ואם צריך לכתוב הוויה, למה לא להגיד הוויה? מה עומק דברי החכמים שתקנו לכתוב שם הוויה ולהגיד שם אדנות? ולא רק זה, בכל הסידורים, בפרט הסידורים הספרדיים, תמיד ידוע, הייחוד הוויה אדנות, משלבים את האותיות של שם י' ו' ו' עם שם אדנות, וכתוב שזה כל התורה שלנו, לעשות את הייחוד הזה. ובאמת, כפשוטו אנחנו לא מבינים מה זה. ברור השם, בתמימות אנחנו מקבלים את זה. אבל זה אנחנו לא מבינים. אלא כל מה שדיברנו היום, זה הסוד של שם הוויה ושם אדנות. שם הוויה, זה השמות של הקדוש ברוך הוא, זה דרכי ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. שם הוויה, זה התשובה הילה, שהקדוש ברוך הוא מהווה את כל הבריאה להיות כפי שהיא. וגם את המעשה שלנו, הוא עושה הכל, עשה, עושה ויעשה את הכל, והוא מהווה את הבריאה להיות כפי שהיא. זה שם הוויה. אבל אין לנו השגה שלמה בשם הוויה, כי אנחנו מרגישים עדיין נפרדים מהקדוש ברוך הוא מצד חטא אדם הראשון. נכנס ההרגשה והתחושה שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. כשאנחנו זוכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בנפרדות, שזה תשובת התאה, זה נקרא שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא במדרגה של שם אדנות. למה בשם אדנות? אדנות זה שם שיש אדון ומלך ויש נתינים. אז אנחנו עובדים אותו, אבל בתור נפרדים. לכן שם אדנות זה על זה שאנחנו עובדים אותו, אבל בפירוד. מכיוון שאנחנו רוצים תמיד לעלות, תמיד אנחנו רוצים לעלות, בעצם השלמות זה להשיג את שם הוויה, הביטול השלם לקדוש ברוך הוא, לכן אנחנו תמיד משלבים את שם הוויה ביחד עם שם אדנות. שמה הכוונה של הדברים? להאיר מתשובה הילאה, מהביטול, לדעת שהכל הקדוש ברוך הוא עושה, אל עולם הפירוד שלנו, אל התחושה שאנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא, להאיר את האור הזה. לכן כל העבודה שלנו זה לתקן ולאחד את שתי השמות האלה, לעשות את התשובת התאה, אז אנחנו בשם אדנות. עולים לתשובה הילאה, אנחנו בשם הוויה. ואנחנו רוצים להאיר משם הוויה, מתשובה הילאה לתשובת התאה. וזה השלמות, זה בעצם כל העבודה שלנו בעולם הזה. יהיה רצון שנזכה לזה. עכשיו אנחנו רוצים, בבקשה לשבת שתי דקות. יש... רוצים להגיד... רוצים קצת לשתף את הציבור בכמה וכמה דברים שאני חושב שזה מאוד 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 חשובים. חז"ל אומרים, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? וידוע בגמרות ובהרבה ספרים בזוהר ובמדרשים, שאחת התקופות, אולי התקופה הקשה ביותר לעם ישראל בכל הדורות, זה נקרא חבלי משיח. שלפני הגאולה היו קשיים וניסיונות מאוד גדולים. לכן חז"ל שואלים את השאלה, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? אז חז"ל עונים, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שעל ידי שאנחנו עוסקים בתורה ובגמילות חסדים, אנחנו ניצולים, על ידי זה אנחנו ניצלים מכל מה שקורה. כל השיגונות, העולם היום משוגע לגמרי, אבל ברוך השם, יש, בתוך כל הסערות האלה יש איזה אי, היא כתוב עליו אי ברסלב, איזה קצת שפיות בכל השיגעון הזה שקורה בעולם, ונותן לנו כיוון, נותן לנו דרך לראות בזה.
ורבנו מאוד מאוד דיבר על שתי הנקודות האלה, שזה תורה וגמילות חסדים. אנחנו בשבוע שעבר, בעמותה שלנו, כאל תהרוג, התאספנו ביחד, ודיברנו קצת על כל הפעילות. אמרנו, הגענו למעין סיכום כזה, והחלטות ורצונות, מאוד מאוד לחזק את שתי הדברים האלה. ברוך השם, מה שאנחנו יכולים לעסוק בהפצת תורה, אנחנו משתדלים מאוד. אנחנו גם רוצים מאוד מאוד לחזק את כל העניין של גמילות חסדים. רוצים להגיד משהו. חלק יודעים, חלק לא יודעים, אבל לצערנו הרב, יש היום עניות נוראית מאוד. ממש עניות נוראית, אי אפשר לתאר. זה כרגע, אני רק רוצה לספר, אני מספר את זה, אני לא אומר שום דבר לגבי זה, אני רק רוצה לספר. בחודש האחרון הגיעו אליי 5 משפחות של חתנים, חלק חתנים, חלק קלות, אבל 5 משפחות, שכפשוטו, אין להם שקל אחד לעשות את החתונה. וכל החתונה, כל החתונות, 5 חתונות האלה, זה בחודש הקרוב צריך להיות. זה, מי ששומע אותם, זה ממש, אני רוצה להגיד לכם, אי אפשר שלא להזדעזע, ממש לפקוט לשמוע אותם. שאבא ואמא שהולכים לחתן אומרים, או מתקשרים אליי, או אליי, או מישהו קרוב אליי ואומר לי, אין לנו כסף לקנות מכנסיים חדשות לאבא של החתן. עד כדי כך, זה המצב, כפשוטו. זה המצב הזה, ויש, ומי שקצת מכיר, יש משפחות עניות כל שבת. אני רוצה להגיד לכם, יש, אנחנו מכירים, כל שבת, ביום שישי, מהבוקר עד הצהריים, הולכים לאסוף שיהיה כמה שקלים שיהיה אוכל לשבת. זה המצב. זה, המצב הזה הוא מצב מאוד מאוד נורא, המצב הזה. אני התחלתי לדבר עם כמה אנשים, אנחנו החלטנו לעשות ממש מסירות נפש. מסירות נפש, בעזרת השם, כמה הכוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו להמשיך בהפצת תורה, ודאי ודאי נמשיך. אנחנו רוצים בד בבד להתחיל לפעול בשביל המשפחות האלה. אי אפשר להשאיר משפחות של, שצריכים לחתן עוד שבועיים, עוד 3 שבועות, את הבן או את הבת, להשאיר אותם בחוסר כל. זה וזה ממש ככה המצב. לכן אנחנו מאוד מאוד רוצים לחזק היום את כל הפעילות. אני לא פונה כרגע באיזשהו דבר מסוים. אבל מי שיכול לעזור על ידי הוראות קבע, לעשות הוראות לטובת העמותה כדי שנוכל לעסוק בזה, מה טוב. מישהו שיודע הוא או מישהו אחר שיכול לעזור לפנות אל העמותה, ואנחנו רוצים להגיד, אנחנו אמרנו שכסף שניתן לטובת החסד ילך כולו לאותו דבר. מי שכל אחד יוכל לראות, מי שרוצה שיבוא, רוצה לעסוק בזה, שיביא, נגיד לו בדיוק מה המצב, מה המציאות, או שמבחינתנו זה אפילו עוד יותר טוב, שילך בעצמו לעסוק בזה, אבל הרבה פעמים אדם, או שהוא לא נוח לו, או שהוא לא קשה לו, אנחנו נעשה את זה, ירצה לראות הסרטה, מה נעשה עם הכסף שלו. אנחנו רוצים לעשות חתונות, רוצים לתת למשפחות עניות, אנחנו רוצים שאנשים יראו בפועל את הפעולות האלה. לכן אנחנו ממש פונים מכל הלב לציבור, לעזור לנו לעסוק בדבר הזה. אם זה על ידי הוראות קבע, אם זה על ידי תרומות, ואנחנו מאוד נשמח. אם אדם אומר, אני רוצה עכשיו פרויקט, אני רוצה לעשות איזה פרויקט, לעזור למשפחה ענייה, או לעזור להכנסת קלה. אנחנו נשמח, מבחינתנו אפילו רק נקשר אותו, שילך לעשות הכל לבד. ולא רוצה, אנחנו נעשה את זה בשבילו. לא משנה לנו. העיקר זה שנזכה להתחזק מאוד בנקודה, מה יעשה האדם? ינצל מחבלי משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ואין שום ספק, זה ממש אין שום ספק, שמי שירתם לזה ויעשה את זה, זה להינצל מאין סוף שיגונות שיש היום בעולם. אנחנו רואים, זה איסורים, וצער, וקשיים, והתמודדויות, וניסיונות מאוד קשים עם היצרה, שכל זה נקרא חבלי משיח. כל הבחינה הזאת חבלי משיח. וחזל כבר גילו לנו, על ידי תורה וגמילות חסדים, אני נצל מחבלו של משיח. לכן, כל מי שיכול להמשיך לעזור בהפצה על ידי הדיסקים, על ידי הוראות קבע, ותבוא עליו הברכה. מי שרוצה שיפנה למשרד, לטלפון יש פה, שיראה איך הוא יכול לעזור יותר, או ימכיר אנשים. זה ממש, אני רק רוצה להגיד, מי שיוכל להירתם את זה, אני חושב שזה מצווה, זה ממש מצווה שאין כדוגמתה. עם היום יש מציאות כזאת של משפחות עניות, יש מציאות של משפחות שאין להם שקל אחד
לעשות, לקיים עכשיו הכנסת קלה, לחתן את הילדים שלהם בכבוד, בעוד שבועיים, שלושה, כל מי שיכול, שיפנה אל המשרד, ואנחנו ממש נרתם ביחד, ביחד, אנחנו מתכוונים לעסוק בזה בכל הכוחות שלנו, אין בהפצת התורה ואין בגמילות חסדים, כל מי שיודע שיכול לעזור בזה, שיפנה למשרד, או על ידי הוראות קבע, על ידי תרומות, על ידי לקשר אותנו עם אנשים, אני מוכן ללכת לדבר אישית, להסביר, ואני אומר, כל מי שירצה, יש לו סכום כסף, הוא ידע בדיוק לאיזה עניין זה הולך, רוצה לתת לחתונה, להכנסת קלה, אז אנחנו מוכנים לעשות לו סרט, שיראה בדיוק לאן הכסף הזה הולך, יראה את זה. אני רק רוצה לספר לסיום, לפני ערב פסח, זה היה, פנו אלינו כמה משפחות, לא היה להם כסף לקנות מצות. ואני מכיר את הבית, כסף, רוצה לספר לכם, היה לנו סייעתא דשמיא מאוד גדולה, נסענו נתן ברבה ואני, נסענו לאיזשהו מקום לשיעור, ופתאום בא אלינו בן אדם, ולא ביקשנו ממנו, נתן לנו סכום כסף לקמחא דפסחא. מיד התחלנו במרוצה, זה היה 4 ימים לפני ליל הסדר. זה היה ביום ראשון בלילה, ביום שלישי הלכתי לכמה משפחות, נתתי להם כסף. אני רוצה להגיד לכם, אנשים שאני מכיר אותם טוב, הם אנשים חזקים, אנשים עם מה שנקרא עם גבורות, גברים, יש להם כוחות, וזה אנשים ביום שלישי קיבלו את הכסף הראשון למצות וליין לליל הסדר. כמה אנשים ממש מול העיניים שלי, לא יכלו להתאפק והתחילו לבכות. וזה לא אנשים שקל להביא אותם למצב הזה. לכן אנחנו רואים בכל המהלך הזה, ובכל המהלך הזה ממש צו השעה. וכמו שאמרנו, חז"ל אומרים, הפצת התורה, תורה וגמילות חסדים, אנחנו רוצים לעסוק בשתי הדברים האלה במלוא המרץ. כל מי שרוצה להירתם לטובת העניין ולעזור, אם זה על ידי כל רעיון, שיפנו למשרד, כבר מי שעשה הוראות קבע, כל חיזוק של העמותה, רק תעזור לנו לעסוק בזה. אנחנו מאוד מאוד רוצים רק לתת, ממש זה כל הרצון שלנו. אז מי שיוצא תרומות, הוראות קבע, לקחת דיסקים להפצה, תבוא עליו הברכה. מי שרוצה קצת, חושב שיש לו דרכים, מעשים, אבל להיות אנשי מעשה, לראות מה הוא יכול לתת, מה הוא יכול לתרום בפעולה הזאת, שיתקשר למשרד, שיהיה בקשר, וביחד איש לרעהו יאמר חזק, ובעזרת השם נקיים את זה הלכה למעשה.